זה שאני ניגשתי לעשות את הדבר הזה פעם ראשונה בעצמי. ניגשתי עם הרבה סקפטיות בנושא. הייתה לי תחושה, כל הקטע הזה של IP Masquerading ועינת הוא מאוד כזה בלופי. מבלפים כל אחד מהצדדים, משחקים פה הרבה בכאילו, ולי היה את הרושם שאיך שנתחיל להפעיל את זה, כל יומיים אני צריך להתחיל לחפש איזה פאץ' במקום אחר ולראות מה היה כבר בסדר. מסתבר ש-IP Masquerading קיים כבר מגרסת 1.3 של הקרנל של לינוקס, משתפשף כנראה הרבה מאז, והתוצאה הסופית היא, ברגע שסיימתם לקמפג את זה, עובד. בלי חוכמות. וזה מפתיע. זה באמת מפתיע שמתחשב במה שאנחנו בעצם עושים פה. סדר העניינים. אני אצטט פה קרנל מיינטיינר מפורסם, שמישהו בא אליו באחת מסיבות התקנה ושאל אותו, תגיד, אני רוצה להתקין מחשב פה עם ראוטר ככה, וזה, תגיד, זה מסובך? אז הוא אמר לו, זה לא מסובך אם אתה יודע מה אתה עושה. וזה בדיוק הדין לגבי IP Masquerading וכל מה שקשור מסביב. זאת אומרת, ברגע שמבינים את התמונה הכוללת, ברגע שקולטים מה זה בעצם עושה, זה קל לאללה, זה עובד, הכל חלק. וזה בעצם המטרה של ההרצאה הזאת. זה לתת לכם מה קורה שם בפנים, וגם להראות לכם קצת את הדוגמאות, איך באמת מורידים את זה לרמת הפקודות. הסדר העניינים. אני אפתח בנושא שהוא, המטרה שלי בעיקר זה להיפטר ממנו. אני לא רוצה לדבר על זה. יש שתי קבוצות של יישומים, אני לא יודע איך לקרוא לזה, שני יישומים שעושים Masquerading ו-Firewalling, יש עוד, אבל אלה שני עיקרים כרגע, IP Tables ו-IP Chains. מי שרגיל לעבוד ב-IP Chains, יש לו כמה מלכודות ליפול בהן, אני אדבר עליהם, ונדבר גם על אלה שמשתמשים ב-IP Chains בלי לדעת שהם משתמשים ב-IP Chains, זה הרבה יותר חשוב, איזה מלכודות צפויות להם. מטרה עיקרית שזה פשוט להיפטר מזה כמה שיותר מהר, לכן זאת בזה בראש. אני אמשיך לספר לכם מה בעצם רציתי להשיג עם ה-Masquerading. זה בעצם לב העסק, אני מדבר בעצם מה עשיתי. אחר כך אנחנו נראה בכלל איך ה-IP Table לועס את המנה, איך שעוברת את דרכו, מה עושים IP Package שנכנס פנימה למערכת. ואז אני אציג את הצורה הקלאסית לעשות Masquerading, איך משתפים קונקשן בין שני מחשבים. אני אראה לכם איך יוצרים אשליה שיש DNS בכתובת שאין שום DNS. יהיו כמה נושאים נוספים, ואחר כך, בזה מבחינתי תם הנושא של ה-IP Masquerading, אפשר ללכת הביתה, נראה מה תהיה השעה, אם יהיה לנו חשק וזמן למעשה, אני אדבר קצת על ה-Firewall שהקמתי בבית. בסך הכל, IP Tables, אני חושב שבמקור כל הכלים האלה נועדו ל-Firewalling, ואיכשהו הנושא של כל החוכמות האלה נכנסו לא ברור איך. בסוף, אולי יהיו לכם שאלות, עוד יותר מזה אולי יהיו לי תשובות. נושאים שאני לא מכסה פה בכלל, מי שמכיר, אני מזהיר אותו שזה לא יופיע בכלל, אנחנו נהיה שקטים בקשר לזה, מי שלא מכיר לדעתי לא מפסיד שום דבר. נושא שלם שנקרא Packet Mailing, היכולות לשנות שדות בודדים בתוך מנות IP, שלא ממש ברור למה זה שימושי. לא מתייחס לזה, אני אזכיר את זה באיזושהי נקודה בחטף, ואני אעזוב את זה. טוב, אז הנושא הראשון שאני רוצה להיפטר ממנו זה IP Tables ו-IP Chains. בגדול, שני נכתבו על ידי אותו מחבר, בחור בשם רסטי ראסל. באופן די מפתיע שילמו לו עבור העבודה הזאת, לא יודע כמה מודעים לזה, הוא לא עשה את זה בהתנדבות, חברה אחת מימנה לו את העבודה ואחר כך הוא פרסם את זה. מי שעבד עם IP Chains, ההזרה העיקרית שיש לי אליו זה לשים לב שההבדל הדרמטי העיקרי זה שה-forward chain, אנחנו נגיע אליו אולי, לא קשור לאינפוט ואוטפוט. אם זה אומר לכם משהו יופי, אם לא, כנראה שאתם לא התעסקתם עם זה, אתם מתחילים מסקרץ', עוד יותר יופי. שתי האפליקציות מאוד מאוד דומות. רואים שאותו בן אדם כתב את זה, ולמעשה, לרגע אני גם עצר אותו ושאלתי, רגע, למה בכלל עשו משהו חדש? כי הם מריחים אותו דבר, הם מתנהגים די אותו דבר, והדבר היחיד שאני יכולתי לבוא איתו, מסקנה אישית שלי, למה בכלל טרחו לכתוב משהו חדש ולקרוא לו בשם אחר, זה, לא יודע אם קראתם פעם, שסיימתם פרויקט, אתם עושים אמרתי, וואלה, אם הייתי עכשיו מתחיל הכל מההתחלה, הייתי עושה את זה אחרת לגמרי, מארגן את זה אחרת לגמרי, כנראה שזה מה שקרה, לדעתי. זאת אומרת, IP Tables, מה שמדברים שם, שזה מאורגן שם בפנים אחרת, לא משהו שמרגישים דרמטית מבחוץ.
אז כאמור, כל מי שישתמש ב-IP chains לא ירגיש, זאת אומרת, זה ירגיש די בבית, כן. ההבדל הבסיסי זה לא ש-IP tables הוא משהו dependent במצב? יש דברים נוספים שהגיעו, כן. יש ל-IP tables יכול להיות תלוי במצב. state dependent, אם נגיע ל-firewall אני אכנס את זה בדיוק, כן, בפירוש כן. יש לו דברים, בכל זאת, מערכת חדשה, יש בה דברים חדשים, אבל מבחינת הקומפטביליות הם מריחים אותו דבר, נותנים פחות או יותר אותה תחושה. מה שמאוד מאוד צריך לעניין מבחינת IP tables ו-IP chains זה העובדה שרובכם שהתקינו איזושהי דיסטריביוציה של לינוקס סטנדרטית, למשל רדת 7.3 או 8.0 או המנדרייקים או מה שלא יהיה, כנראה שקיבלתם IP chains בלי ממש לשים לב. איפה שם במהלך ההתקנה היה לכם firewall, אתם הייתם בשלב כנראה כמוני שלחצתם yes על הכל, הסכמתם, נכנסתם בלי לשים לב firewall למערכת, ב-firewall שהכנסתם לכם הוא בעצם IP chains ולא IP tables. יש לזה שתי השלכות, לפחות מבחינתי על זה שתי השלכות. אחד, זה שלא הצלחתי לעשות בהתחלה עם המחשב שלי דברים שרציתי לעשות. רציתי לפתוח חלון X על המחשב ולינוקס שלי, לא הצלחתי ולא הבנתי למה. למרות שכל ה-news groups דיברו על זה שתוריד את ה-firewall, לא נפל לי הסימון שיש לי אחד כזה. אני לא זכרתי שהתקנתי. אז זה הבעיה הקלה דווקא. הבעיה היותר לא נעימה, או הפחות נעימה מכל הסיפור הזה, זה שאם אתם מנסים להתקין או להריץ את ה-IP tables, כשיש לכם IP chains טעון כבר, אתם מקבלים הודעת שגיאה שתטעה אתכם מאוד. אני קצת אסביר מה קורה פה. IP tables ו-IP chains הם מורכבים שניהם גם מאיזושהי אפליקציה, אחת קוראים לה IP chains, אפליקציה שנקראים לה IP tables, וזה בא עם kernel modules שנטענים כתוצאה מזה. אתם עושים את פעם ראשונה על מחשב נגיד נקי, עושים IP tables, אלה הכלים שאני רוצה, אוטומטית נטען לכם המודול. עכשיו, אם נטען לכם, אם המודול של IP chains טעון לכם, בזמן שאתם נותנים את הפקודה הראשונה של IP tables, התשובה שכנראה תקבלו, שהקרנל לא תומך בזה. זו התשובה שאתם מקבלים. אני חושב שאפילו לא device or resource busy. זאת אומרת, אין אפילו רמז על זה שלא הצלחנו לעשות inst mode, אלא פשוט no kernel support. מה עושה איש לינוקס טוב שרואה שאין לו kernel support? רץ לקונפיגורציה של הקרנל, מתחיל ללחוץ שם על כל הדברים, מוריד דברים שהוא צריך, שם דברים שלא צריך, מקמפל מחדש, שוב ושוב זה, וכל פעם שיגיע, יעשה boot, שוב עולה לו IP chains כבר בבוט-אפ במסגרת הסרוויסס, שוב תוקע לו, שוב אין קרנל סיפורט, עושים ככה לופ אינסופי, כל מה שהייתם צריכים לעשות זה service IP chains off, ולעשות RM מוד אם נשאר לכם המודול בפנים. ואז פתאום יש קרנל סיפורט, כמה נפלא. אז הלקח החשוב, מה שכדאי לכם לזכור, אם אתם רוצים הביתה לעשות IP tables, דבר ראשון תראו אם יש לכם IP chains, בטעות. על זה אתם עלולים להיתקע לא מעט. טוב, אז גמרנו את הנושא של IP chains, אין IP chains בעולם מבחינתי. בואו נתחיל עם מה אני רציתי לעשות ולמה בכלל נכנסתי לכל הסיפור הזה. ולפי הקאט יש לי אינטרנט שמסתרע בערך על מטר מרובע, והוא מונה 3 יחידות, 2 מחשבים ומודם ADSL. בעוונותיי, מאחד המחשבים יש לנו Windows 2000, למרות ההתנגדויות האידיאולוגית שלנו יש לזה יתרון, כי זה דווקא מדגים שמחשב די טיפש שיכול עדיין לעבוד עם הסיפור הזה. מראה כמה הוא בעצם לא קשור. ככה, מודם ADSL, אלקטל, זה מה שיש לרובנו היום, מחובר למחשב לינוקס, עם כתובות סטנדרטיות 10.0.138, פה בחרתי 10.0.0.1, למעשה לא משנה מה שמים. זה כרטיס אתרנט אחד של הלינוקס. כרטיס האתרנט השני מחובר כזה כבל קרוס למחשב Windows 2000, הם משתפים קבצים, נחמדים אחד לשני, אבל במצב התחלתי, מה שאני עושה, יש לי פה מודם ADSL, אני משתמש בו, מה זה אומר? זה אומר שהמחשב הלינוקס בשיטות שמולי טרח להיכנס אליהם, מקשקש קצת עם המודם, מרים לו קונקשן, הקונקשן הזה נגמר ב-PPP, או במילים אחרות, common device שנקרא PPP 0, הוא קיבל מהספק אינטרנט שלי כתובת אינטרנט, כזאת למשל, והוא מדבר מול כתובת אינטרנט של ספק ה-ISP, שהיא זאת. במצב ההתחלתי הזה, מה שיש לי, יש לי מחשב לינוקס שאני יכול לגלוש איתו, לעשות לו כל הפעולות האינטרנט שאנחנו מכירים, ויש לי את המחשב הזה שאיתו לא יכול לעשות שום דבר עקרונית. זאת אומרת, הכתובת אינטרנט שלו, שמתחילה ב-10, בכלל אסור להשתמש בה באינטרנט הגדול, היא מוגדרת מראש לרשתות לוקליות, זאת
אומרת, אין לי שום סיכוי לפנות לשרת מחוץ לרשת עם הכתובת הזאת ולצפות שאני אקבל תשובה. מה שיקרה, אפילו אם השרת יסכים לענות לי בצד השני, המנה לא תלך לשום מקום. ברגע שראוטר מזהה כתובת של 10, הוא מניח שזה לרשת המקומית, זה בטח לא מקודם לכיוון שלי. בקיצור, במצב התחלתי הזה, פה יש אינטרנט, פה אין אינטרנט. ובעצם כל המטרה של הסיפור הזה, מה שאני רציתי להשיג, זה שמשני המחשבים באופן בלתי תלוי, אני אוכל לגלוש, להשתולל, להשתעשע, לעשות מה שאני רוצה. כן. שמת שם IPH 0. כן. יש לך IPH 1. IPH 1 מחובר ל-ADSL בצורה ישירה? כן. ומה, יש לך האב או ש... לא, שני כרטיסי רשת. אין האב. האב עולה כסף. זה מחובר דרך כרטיסי רשת. כן. עוד דבר אחד, החיבור עצמו הפיזי, הכבל, צריך להיות כבל מוצלב? פה מוצלב, פה נדמה לי שהוא לא, אבל זה מה שהביאו לי עם... פה רגיל. נדמה לי שהוא רגיל פה, אבל זה מוצלב. זה הכל כרטיסי רשת, האב עולה כסף כאמור. כרטיסי רשת הרבה דוזרים. זה גם לא היה עוזר. כן, לא משנה בגוף. עקרונית, אם היה לי פה, אם היה לי פה האב, הייתי יכול לפעמים לגשת מזה, לפעמים לגשת מזה. אוקיי? יכולתי לנסות להגיד פה, זה היה מפה. פה אני רוצה את שניהם בו זמנית, כל הזמן, ושהם לא יפריעו אחד לשני. או אם היה לך האב, היית יכול לחסוך כרטיס רשת. מה? אם היה לך האב, היית יכול לחסוך כרטיס רשת. זה נכון. לא, היית חוסך כרטיס רשת, כי הייתה למחשבים, כשהיית שם כרטיס אחד, היית נותן לאותו כרטיס שתי כתובות, היית עושה את... ואז זה היה מפריע לו להגדיל את הפיירוול כמו שהוא רוצה. ואז זה היה מפריע לו להגדיל את קיצור, הפיירוול כמו שהוא רוצה. אפשר לפתור כל פתרון רשת באלף דרכים, יש לדבר הזה גם אלמנטים אלגנטיים. אחד הדברים הכיפים דרך אגב בצורה הזאת, זה שמחשב הלינוקס עושה דיאל-אפ חוזר כל הזמן. זאת אומרת, אם הלינק נופל, הלינוקס מחייג מחדש בלי שאני צריך להתערב בזה, מה שהפך את איכות חיים אחרת לגמרי. זאת אומרת, אני לא צריך כל הזמן שהלינק נופל להתעסק ולהרים אותו, ועכשיו כרגע אין לי, עכשיו כרגע יש לי. הוא מטפל בזה, ומה שאני רוצה זה שאני, כמו שהמחשב הזה עובד כרגע, עם הכתובת המוזרה שלו, יעבוד חופשי באינטרנט. מה אנחנו בעצם, איך אנחנו נעשה את זה בעצם, אני מדבר בהמשך. יש עוד כמה מגבלות כמובן שאני רוצה. זה מחשב Windows 2000, אני לא סומך עליו, אני רוצה שהוא יהיה מוגן, בוודאי פורט סקנינג אני לא רוצה שיהיה אפשרי לעשות עליו, אני רוצה איזשהו firewall מינימלי. מה עוד אני רוצה מעצמי? אגב, אני לא יודע עד כמה אתם מראים לזה, יש אפשרות לפרוץ למודמים של ADSL. לפחות תיאורטית קיימת אפשרות... לאלקטל בלבד, לא לאורקיט. אורקיט כבר הורידו אותה, שמו להם פאץ'. אורקיט כבר לא קיימים ברשת, ואלקטל אנחנו יודעים בוודאות שאפשר לפרוץ אליו. מבחינתי זה גורם עוין. זה מישהו שמנסה לפרוץ אליי מבחינת ה-firewalling. אם נגיע ל-firewalling, אני גם אראה לכם איך עשיתי את זה. חבל ששחר לא פה, יכול לספר לי איך אפשר לפרוץ את זה. מה, אתה אלקטל? את ה-firewall שאני שמתי נגד הפריצה. אוקיי. כדי להשיג את מטרתנו הנעלה, כדאי שנבין קצת מה קורה לפקט כשהוא נכנס אלינו. אני אעתיק בהדרגה את הסרטוט הזה לתוך הלוח תוך כדי הסברים. אז בראש ובראשונה יש לי פה למעלה רשת. רשת מבחינתי זה כל ייצור בתוך הקרנל שיש לו בדרך כלל שם של device, והוא בזמנו החופשי נותן לקרנל זבנג בראש ואומר, הגיע לי פקט, כך. זה רשת. ETH0, ETH1, TTP0. מגיע מאיפשהו כזה, מגיע פקט. הפקט הזה, ש-IP tables מופעל, נכנס לבלוק. אני אומר לכם בסוגריים, הבלוק הזה, אנחנו נקרא לו בהמשך chain, אנחנו נקרא לו pre-routing. שלום. ופה אפשר לבדוק כל מיני דברים מעניינים מבחינת ההקצוות של האינטרנט, אנחנו נדבר על זה. ופה יקרו דברים מעניינים מבחינת כל הנושא של מסטרגינג. כרגע זה מבנה כללי, איך משתמשים על זה. פה, מה שקורה הדבר הבא, יש לנו את הראוטר הפנימי של המערכת. שכחתי להזכיר, הסרטוט הזה תקף לטובת הבנת IP tables בלבד. אני לא מתחייב שבתוך הקרנל באמת ככה דברים ג'ונגלים, אבל אם לפי זה מגדירים כללים, זה עובד. בכל מקרה, אנחנו מגיעים לראוטר של מה זה הפרי-ראוטינג? פרי-ראוטינג זה איזשהו בלוק, אני אתאר אותו בהרחבה בהמשך. זה בלוק שפה יכול לבדוק כל מיני דברים מעניינים מבחינת הכתובות. יש סיכוי שיג'נגלו פה בכתובות. מגיעים לראוטינג הפנימי של הקרנל, זה בדיוק, זה מה שמשתקף שאנחנו עושים ראוט למחשב.
זה אותן טבלאות ראוטינג שמגדירות לאן המנה הזו הולכת, האם היא הולכת לתוך המחשב עצמו, או האם היא הולכת לאיזשהו כרטיס רשת כזה או אחר. מבחינתנו מה שמעניין פה כרגע זה שבמהלך הראוטינג נעשית הבחירה האם הפקט הזה מיועד למחשב עצמו או שהוא מיועד להגיע למקום אחר. זה אגב נובע מתוך הראוטינג טייבל, אם אתם מסתכלים בו, אם כתוב שזה, זה פשוט כתוב, פקטים לפה לפה הולכים לאינטרנט 0, פקטים לפה לפה הולכים לפה, ובסוף כתוב לכם סליחה, ראוטינג טייבל מתחיל בדרך כלל ולהגיד, הכתובת הזאת ספציפית זה אני, זה הפלאג הוסט המפורסם בראוטינג טייבל, שאומר פקט שזו הכתובת שלו, זה המחשב הזה, נזרוק את זה פנימה לתוך המחשב. אם זה לא המקרה, אם זה נועד לצאת החוצה, זה סתם המחשב שלנו תחנת מעבר, אז המנה עוברת למסלול של forward, שזה אומר להיכנס לבלוק שקוראים לו forward. אנחנו נדון בו אם נגיע ל-firewall, והמהות שלו זה שהוא פילטר. הבלוק הזה צריך לקבוע האם הפקט הזה יעבור הלאה, אם הוא בכלל יצא החוצה מהמחשב, או שאנחנו זורקים אותו עכשיו על הרצפה, כי הוא מבחינתנו עוין, לא תקין, איך שאנחנו רוצים להסתכל על זה. זה בלוק בקיצור שקובע את גורלה של המנה, מה שנקרא עוצר או לא עוצר. עכשיו, במידה והבלוק הזה החליט, הוא עושה את זה על ידי accept, הבלוק הזה החליט שהמנה הזו תקינה לשימוש, מה שיקרה זה ייכנס לבלוק שלישי, שאנחנו נקרא לו פוסט ראוטינג, וגם הוא עשוי לג'נגל כתובות באיזושהי צורה. איך בדיוק? כאמור בהמשך. ואחרי הבלוק הזה, אנחנו מחזירים את זה חזרה לרשת, ובמילים אחרות אנחנו מוסרים את הפקט הזה לאיזשהו כרטיס רשת או הסכם רשת להעביר את זה הלאה. זה במסלול שבכלל המחשב שלנו לא היה בתמונה, כל מה שהוא עשה לקבל את הפקט להעביר אותו הלאה. אם זה כן נראה למחשב שלנו, אז אנחנו עוברים לבלוק שנקרא input, נמצא בתחתית הלוח, הוא גם מסוג פילטר, ופה אנחנו, שוב, זה גם בלוק שיכול להחליט האם הפקט הזה תקין או לא תקין, האם צריך לזרוק אותו, או אנחנו נותנים לו להיכנס. במקרה הזה, אם הפילטר הזה מסכים, אז הפקט נכנס כבר למחשב. זאת אומרת, הבלוק הזה מגן על המחשב שלנו מפני כל מיני דברים עוינים שיכולים לבוא מרשת. אם זה אושר, accept, אז זה כבר הולך ל-IP stack שלנו. המשמעות של להיכנס ל-IP stack זה שהמחשב שלנו מתחיל לפענח את הפקט הזה, הוא רואה אם זה TCP, אם זה UDP, ICMP, ובהתאם לזה מפצל את זה כבר, משתמש בפקט, בקיצור, צורך אותו לטובת העניין. זה כבר המחשב שלנו ממש. ויש כמובן צד שני לכל העסק הזה. מה שאני מצייר פה זה אומנם נראה מעגלי, אבל זה לא מעגלי. פה יש אפליקציות, פה יש מחשב. אם החלטנו שאנחנו רוצים להוציא איזשהו פקט מהמחשב שלנו אל הרשת, זה ילך לבלוק, נקרא output, וגם הוא מסוג פילטר. זה בלוק שמחליט האם הפקט שהתכוונו לפלוט אותו החוצה, האם אנחנו מרשים על לפלוט החוצה. זה נשמע אולי קצת מיותר להגן על זה, אבל יש כאלה פרנואידים ומדינות כאלה אחרות שמעדיפים לבקר גם על הפקטים שיוצאים מהמחשב, כמחשב. במידה והפקט שרד את המסלול הזה, הוא מצטרף לפוסט ראוטינג, ועשוי לעבור פה איזשהו משחק עם כתובות, ונשפך חזרה החוצה לרשת. זה המבנה הכללי של כל מי נגד מי, מה בא קודם, מה בא אחר כך. כשמגדירים את הכללים, חשוב לזכור את זה, לכן שמתי את זה ללוח. הייתה פה שאלה? לא. טוב. IP tables, איך בכלל ניגשים לזה? אחד דברים מסובכים, או שמאוד מבלבלים בקטע של IP tables, באמת זה גם ב-IP chains, זה העובדה ששני דברים שונים לגמרי. גם firewall וגם, אני לא הצלחתי אישית. אבל אני מכיר אותה. גם firewalling וגם משחקים עם פקטים נעשים בידי אותו כלי, שזה קצת ביזרי באיזשהו מקום, כי זה שני יישומים שונים לגמרי.
הסיבה היא יותר ביישום מאשר באידיאולוגיה שעומד מאחורי זה. אני מתחיל כאמור עם הקטע של המשחקים הכתובות, אבל צריך לזכור שזה אותו כלי ושאנחנו גם עלולים לבלבל את עצמנו עם עצמנו. עכשיו, כדי לראות איך בכלל כל העסק הזה עובד, אמרתי שכל אחד מאלה, כל אחד מהבלוקים האלה, למעט הראוטר וה-IP stack, כל אחד מאלה זה בעצם chain. ומה זה chain? chain זה אוסף של כללים שאומרים משהו בכיוון, שורה ראשונה, האם הפקט מתאים לתנאים האלה והאלה והאלה והאלה? אם כן, תעשה עם הפקט את זה. אם לא יתקיים התנאי הזה, עוברים לשורה הבאה. מתאים לתנאים האלה והאלה? כן, לא. וככה שורות זהות אחת אחרי השנייה, כשיכול להיות שבאחד זאת אומרת, אין הכרח שהשורות האלה כולם, זאת אומרת, אין הכרח שכל פקט יתאים איכשהו לכל הכללים האלה. רק להדגים איך זה נראה, איך מקמפיגים את זה, אנחנו נקפוץ בזריזות ל 25 בערך. זאת אומרת, מבחינת איך אנחנו מגדירים כללים כאלה, זה כבר מתוך ה-firewall, פשוט לתת את המושג איך זה מריח. נלך פה למשל, IP tables, אני מריץ את היישום שנקרא IP tables, אני אומר לו, תוסיף לאינפוט, תוסיף לצ'יין הזה, לבלוק הזה, append. אחרי כל הכללים שיש לך עד עכשיו, תוסיף עוד אחד, ובו אתה אומר שאם הכתובת אינה מתחילה ב-10.128, הכתובת, סליחה, הכתובת המקור, לא מתאימה ל-10.28, והפרוטוקול הוא TCP, וה-destination הוא מ-0 עד 1023, הפורט של destination הוא מ-0 עד 1023, זרוק את המנה לפח, אני לא רוצה שדבר כזה ייכנס לי למחשב. זה סוג הכללים שאנחנו מגדירים אחד אחרי השני, וכל פקט שנכנס לאחד הבלוקים האלה, עובר אותם בזה אחר זה, בוחן כל אחד בנפרד, מתאים, לא מתאים, אם מתאים, מבצע את המדיניות שמוגדרת פה, או את הפעולה שמוגדרת פה, אם לא מתאים, עובר הלאה, עד שזה מגיע לתחתית. אם זה מגיע לתחתית, ואם זה מגיע לתחתית, אז לכל אחד מהבלוקים יש גם הגדרה, מה שנקרא default policy, שאומר מה הוא עושה אם אף אחד מהכללים לא יתאימו. זה המשחק של IP tables. אתה פה שאלה? כן. הוא יורד, הוא עובר כל פעם בשלבים. כן. בשלב הזה, איפה הוא נמצא בסרטוט? עכשיו, כל אחד מהאלה, מה שאני עשיתי פה, אני אמרתי, תוסיף לשורות שכבר קיימות לבלוק האינפוט. למשל, האינפוט נמצא פה. אני בעצם הגדרתי מה עושה הבלוק הזה. הוספתי לו עוד כלל. אז מה, אלה הדברים שהראית פה, זה ממש דברים שמוגדרים אחד ואחד. השמות האלה הם שמות של צ'יינס שאתה ממש... אז אני מגדיר לראוטר משהו, אני מגדיר לפרה-ראוטינג. כן, אתה מגדיר לפרה-ראוטינג, אתה אומר לו, זה תוסיף עכשיו כלל כזה וכזה, שיעשה ככה וככה, עם המנה מתאימה, וככה וככה. זו הצורה שבה אתה עובד עם זה. אוקיי? ואוסף הכללים האלה, מההתחלה עד הסוף, אמורים לעשות בסיכומו של דבר מה שאתה רוצה, ולא אמורים לעשות את מה שאתה לא רוצה. זה בדרך כלל בפיירוולים מה שיותר מטריד אותך. אתה תיגע גם בפורטים? כוונה שנתת פה מ-0 עד 1024. כן. שאלה, דוגמה שאתה מתקין רדט, אז הוא נותן לך, אומר לך, לאפשר לך את ה-FTP, לאפשר לך את זה, לאפשר לך את זה. אני מגיע לפיירול, אני אגע בזה הכל, אם נגיע. אוקיי, זה הכל שאלה של כמה נתקדם לאט. כדי לעשות את החיים קצת יותר מסובכים, ומסיבות שממש לא נהירות לי אישית, החליטו לחלק את הבלוקים האלה, או את הצ'יינים, לטייבלס. ומכאן בא השם של IP tables. החליטו שעקרונית המערכת מגיעה עם 3 טייבלס מראש, לאחד קוראים פילטר, לשני קוראים נאט, לשלישי קוראים מנגל, ואנחנו לא מתעסקים איתו. ואז אמרו לפילטר שייכים ה-chains input, output, ואיזה forward. ולנאט שייכים ה-pre-route ו-post-route, וזה לא ממש מדויק מה ששמתי פה, זה... בקיצור, זה לא ממש חשוב כרגע להיכנס לפרטים האלה בדוגמאות, זה כבר ברור להשתמש בזה. משום מה החליטו שמחלקים את ה-chains לקבוצות, ושאני צריך לנקוב, בעיקר אם אני רוצה לעבוד עם הקבוצה הזאת, עם טייבל של פילטר, לא צריך לנקוב שום דבר. אם אני רוצה לעבוד עם pre-routing ו-post-routing, אני צריך לפרוש להגיד, לך לטייבל של הנאט, ובו אתה תמצא chain שנקרא pre-routing, post-routing,
ושם אתה מוסיף ומוריד את הכללים או מה שאתה לא עושה. אז זה קצת, אני מתאר לעצמי שזה מסיבות של מימוש שעשו את זה ככה, תראו את זה בתוך הפקודות שכל פעם אני עושה טעינת. זה מה שזה נועד להסביר. הערת סוגריים קטנטונת, באוסף הכללים האלה אפשר גם להגדיר לא רק איזה פעולה רוצים לעשות עם הפקט מתאים, אפשר להגיד, תפתח צ'יין חדש, בעצם פתחנו אותו כבר מקודם, אומרים, אם הפקט מתאים לכללים האלה, לך ממש בקטע של סברוטין לצ'יין הזה. ואז הוא מתחיל לעבור על סדרה של כללים שהגדרנו אותו כצ'יין פרטי. אם הם מתאימים, הוא יבצע את אחת הפעולות שיש שם, אם זה לא מתאים, הוא יחזור חזרה לרשימה המקורית. ממש כמו סברוטין. זה כבר טריקים שאני לא יודע עד כמה אנחנו רוצים להתעסק איתם. אוקיי. עכשיו בואו נדבר קצת על מה אנחנו רוצים לעשות בכל הסיפור הזה. זה היה ככה רקע תיאורטי של איך בכלל כל ה-IP table הזה עובד. עכשיו נתחיל לראות מה זה כל הקטע של המסקריידינג ואיך אנחנו הולכים לעשות אותו. כאמור, פה עומד לי מחשב Windows, זה ה-Windows 2000 שלי, זה המחשב של הלינוקס, ופה יש איזה הוסט, יש פה רשת באמצע, כן? אבל בסוף, יש פה איזה הוסט שאיתו אני רוצה לדבר. אוקיי? עכשיו, המחשב הזה אמרנו מחובר לאינטרנט דרך ה-PPP, אין שום בעיה, הוא רואה כמה רשת שהוא רוצה, אני רוצה לשחק עם המחשב הזה. סליחה, אני רוצה לשחק איתו, אני רוצה שיהיה לו רשת. עכשיו, הכלל שאני עושה זה דבר כזה. אני אומר למחשב של הווינדוס 2000, תכיר במחשב של הלינוקס בתור דיפולט גייטווי שלך. מה זה אומר? זה משהו שאני עושה בהגדרות של הווינדוס. כשאני אומר שהמחשב הזה הוא דיפולט גייטווי, זה אומר שכשהמחשב, הווינדוס, רוצה לדבר עם הרשת, הוא שם את ה-destination address, זאת אומרת, הוא ממען את הפקט שלו אל אותו שרת שהוא רוצה שזה בסוף יגיע אליו, אבל פיזית הוא שולח את הפקט למחשב הזה. המחשב הזה הופך להיות מבחינתו הצינור שאליו שופכים את הפקטים שצריכים להגיע לעולם. אבל מה? אמרנו שהכתובת של זה היא 10.128.0.1 והכתובת כזו הוא בוודאי לא יכול להשתמש באינטרנט באופן כללי. אז מה קורה פה? המחשב הזה מקבל פקט מה-Windows 2000, הוא מבין מתוך הכללי ראוטינג שלו שהפקט הזה לא מיועד אליו אלא צריך לצאת החוצה, והוא גם מזהה שהכתובת שלו שולח לפנות החוצה, נגיד את זה כרגע, היא לא ממש מוצלחת, אוקיי? זה לא משהו שממש אפשר לעבוד. אז מה הוא יעשה? בצורה הכי פשוטה. הוא ייגש לפקט, יפרק אותו, ישתול את הכתובת שלו, במקום הכתובת של המחשב הזה בתור הכתובת המקור, וישלח את זה. זאת אומרת, המחשב הזה עושה את עצמו כאילו הוא הוציא את הפקט. ומי שעומד פה ומסתכל, הפקט נראה כאילו יצא למחשב של הלינוקס. זה הלב הרעיון של מסקריידינג. אוקיי? זה ברור קטע הזה? עכשיו ברור לזה, אם הוא מחתים אותו באיזשהו אופן, איך הוא יזהה שהפקט אתה חוזר? זה הקושי האמיתי. זאת אומרת, לשים חותמת על פקט יוצא זה יחסית קל. כל השינוי שדה אחד. הוא אכן מחתים אותו? הוא לא מחתים אותו, לא, הוא לא יכול להחתים אותו. משהו כן יכול לעשות. חוזר אליו. הפקט שחוזר, עכשיו באה האומנות האמיתית בעצם, וזה מה לעשות שחוזר פקט מההוסט חזרה. מבחינת המחשב הזה, הפקט הזה שייך כאילו מיועד אליו, והוא צריך לדעת להגיד שהפקט הזה בעצם קשור לקונקשן שהתחיל ממקום אחר, ואז מה שהוא עושה, הוא הופך חזרה הוא הופך חזרה את הכתובת של destination דווקא, כי עכשיו המחשב הזה שולח אליו, מחליף את הכתובת destination לכתובת של המחשב הזה. התהליך הזה ברור? איך הוא מזהה שזה המשך? זאת האמנות הרקע, זו האמנות האמיתית. אם אנחנו לוקחים קונקשן של TCP, מה שזה אומר, זה יוצא סין לכיוון הזה, יוצא המנה הראשונה שאמורה להתחיל את הקונקשן. המחשב הזה זיהה שזה קונקשן חדש, הוא ממש צריך לעקוב אחרי זה. הוא רושם לפניו את מספר הפורט שיצא החוצה, מה שני הפורטים בשני הצדדים. בקיצור, הוא זוכר את הקונקשן, מתקן, שולח, ואז כשחוזר הפקט, הוא מזהה שמדובר בקונקשן שהוא רשם לפניו שאותו אחד, זה בעצם הסימון, הוא מזהה שזה קונקשן שקם. לפי הזיכרון שהוא גם זוכר את המספר חבילה שלו. לפי הפורט? בריפליי שהסינקו אמור לתת לו את החצי מספר החבילה שחזרה.
החצי מספר חבילה שחזרה. בסינק, שהוא נותן את הסינק הראשון. אוקיי, יכול להיות. לפי זה בעצם הוא נותן את ה... אני לא התעמקתי בזה בלבל הזה. בשורה התחתונה, וזה בעצם ההוקוס פוקוס האמיתי של הסיפור הזה, זה שהמחשב שעושה את המסקריידינג הוא מזהה בעצם את הפקט שחוזר בתור פקט שהכיוון השני שלו עבר מסקריידינג, ולכן הוא חייב גם לעשות את הפעולה ההפוכה. TCP זה נראה איפה ישים, אבל TCP זה... אוקיי, זה נכון. כשאני אומר שהייתי מופתע שזה עובד, זה בגלל בדיוק מהנימוקים האלה. זאת אומרת, באמת אני מופתע שהעסק הזה עובד. זה המקרה הפשוט יחסית TCP, כי אז יש סדר מאוד מאוד מאורגן מבחינת הפקט, כל הקטע של ה... יש קונקשן מוגדר וברור, וכל זה... שנייה, עכשיו, עוד פעם, תחזור אחורה אותה נקודה. נניח שגם הווינדוס וגם לינוקס לגמרי במקרה שניהם פונים לפורט 80 באותו הוסט, ובמקרה לגמרי שניהם יצאו מאותו פורט. יפה, בדיוק. וזה באמת הנושא הבא שבאמת, מספר סידורי בתוך. הלכתי להסתכל, בדיוק הלכתי להסתכל על השקפים שלי לראות מה שכחתי לדבר, בדיוק זה שכחתי לדבר. בגלל כל הקטע הזה, יכול מאוד להיות שנגיד עם שני המחשבים האלה, שניהם קמו פרש, שניהם החליטו לבנות בדיוק באותו הוסט, ושניהם השתמשו בפורט של עצמם בתור 1024, זה מה שכולם מתחילים, אוקיי? ואז נוצר מצב שבעצם שניהם רוצים להשתמש באותו סוקט פר, אותם source ports, source address, destination port, destination address, אותה רביעייה, שניהם רוצים להשתמש. לכן יש חלק מהתפקוד של המסקריידינג, הוא גם להזיז פורטים. כשהמגמה היא לעשות את זה כמה שפחות, אבל בהחלט יכול לקרות שהמסקרייד יזיז כמה פורטים. זאת אומרת, זה שהלינוקס נגיד כבר השתמש בזה ואז הוא מזיז את ה... בפירוש כן, זאת אומרת, בפירוש כן. המנגנון של המסקריידינג חייב לזהות כל קונקשן שנכנס ויוצא, לרשום אותו, והוא זה בעצם שמונה את ההתנגשויות. אחרת כל אחד לבד. כן. אם אתה אומר שהוא מחליף פורטים, באיזשהו שלב פורטים עלולים גם להיגמר. בהחלט. זאת אומרת, זה יכול לקרות. anyway, זה קורה. כן. מקרה רגיל. אז מה עושים במצב כזה? מה סקורדינג בפורטים? האמת היא שאני לא יודע כמה חכם עשו את זה, אבל אתה צריך לפתוח משהו כמו 32,000 פורטים מול אותו פורט בצד השני ומול אותו מחשב כדי ממש ליצור התנגשות ב-TCP, אוקיי? אבל עקרונית, בדיוק כאילו, הרי כל המטרה של המסקרייד היא לתת תחושה כאילו לא מדובר פה בהרבה מחשבים מסביב למחשב אחד שעושה פה קונצים, אלא זה דרך התחושה שיש לך הרבה פרוססים על מחשב אחד שמייצרים לך הרבה קונקשנס. אז נכון, אם יש לך מחשב שמתמרץ על הרבה פרוססים, תיאורטית אתה יכול לגמור את כל הפורטים. השאלה שלי היא באמת, בפועל, שאנשים מתקינים סרברים גדולים, שיש להם הרבה קונקשנים, אז מה עושים? בבית זה בסדר, בבית זה יעבוד פיקס. האמת היא שזה תתקל בדיוק באותה בעיה אם אין לך סרבר אחד. זה לא הגדיל לך את הבעיה. אם עשית רידירקשן, עשית רידירקשן. אם לא עשית רידירקשן, אם אמרת שהכל זה כאילו סרבר אחד, או באמת סרבר אחד, מבחינת מניית פורטים אתה באותה צורה. אוקיי? טוב, אז זה הנושא של... עכשיו, הייתם קצת מוטרדים באמת מבחינת איך זה באמת עובד. מה שאני מספר לכם פה, אני קצת מקדים את המאוחר, כל הבעיה של איך אתה מזהה את הפקט החוזר, או מה אתה עושה איתו. אני לא מומחה, לא נכנסתי לאינטרנט, אז אני יכול לספר לכם מחוויותיי האישיות שניסיתי בבית. TCP Connections פשוט עובד. כאילו אין חוכמות, זה גם המקרה הכי קל, זה ניגן חופשי. UDP רשמתי באופן כזה זה טריקי, זאת אומרת, אני אגש לזה עוד רגע. DNS, פניות של DNS ממחשב האורח, או Windows, גם ב-TCP וגם ב-UDP, הכיוון הלוך כמובן ברור, ה-Windows שואל שאלת DNS, התשובה חוזרת למחשב המקורי גם ב-UDP וגם ב-TCP. זאת אומרת, המנגנון של המסקריידינג זיהה את שאלת ה-DNS ויודע להחזיר חזרה את התשובה. ICMP היה הכי מפתיע, עשיתי פינג מהמחשב של ה-Windows למחשב חיצוני, וה-Echo Replies חוזרים חזרה ל-Windows. זאת אומרת, גם את הפינגים הוא ידע לזהות ולהתאים חזרה, זה הפתיע אותי, אבל זה עבד יפה. FTP עובד חלק כקליינט, ו-ICQ, מסנג'רים, הכל עובד. זה מדהים אותך? מה אתה אומר כקליינט? עכשיו, למה אומר כקליינט? מה הקושי ב-FTP? FTP יש לך בעיה אחרת לגמרי.
כשאתה מרים קונקשן, כשאתה עושה לוגין בסדר, עשית לוגין, עכשיו אתה רוצה להוריד קובץ. כשאתה רוצה להוריד קובץ, אתה שולח ריקווסט בצ'אנל שפתחת כבר, אבל כדי להוריד את הקובץ בפועל, אתה פותח, פותחים עוד סוקט פר נפרד, פותחים עוד קונקשן נוסף של TCP. אוקיי, עכשיו, עם זה יכולות להיות בעיות, בעיקר את הצד של השרת. אם אתה בצד אם מה שאתה עשית זה אתה בצד שבאמת פתחת קונקשן, אז לא אכפת לך שצריך פה לעשות סינכרון. אבל אם אתה בצד שצריך לקבל את הקונקשן, אתה בקצת יותר בעיה עם זה. לפי התיעוד, ה-IP tables יודע לטפל בזה. עכשיו, איך הוא יודע לטפל בזה? הוא מזהה קונקשן של FTP, יושב עליו, רואה שהולך להיפתח עכשיו קונקשן נוסף, ודואג להתאים את היעד, ודואג לשלוח את זה לאן שזה צריך. אם אני פונה מבחוץ אליך, עם בקשת FTP, אז אתה יודע, אז הראוטר יודע לבד... ה-IP tables טוענים, לא את זה לבד. אבל אז יש לך פריצות. רגע, עכשיו, עוד סיבה טובה למה IP tables מטפל גם במאסקריידינג וגם בפיירוולים. בפיירוולים יש לך בדיוק אותה בעיה, אני עכשיו מרים שרת FTP, אוקיי? אני לא רוצה שאף אחד יוכל לפתוח, אני פתחתי את הפורט הזה, פתחתי את הפורט הזה, עכשיו מה עשיתי? אני כבר לא יכול להריץ את הפרוטוקול FTP הסטנדרטי. ולכן יש ב-IP tables משהו שנקרא Related Connection. זאת אומרת, אני מרשה פתיחת פורטים מולי, בהנחה שהם קשורים לקונקשן שכבר הקמתי. ומילה Related זה בדיוק הקטע הזה של לזהות, לקרוא את העבורה של FTP, לזהות שצריך לפתוח פורט אחר, ולפתוח אותו נקודתית. רגע, ומה עם פסיב? האמת שלא כל כך מתמצא בענייני FTP. מה ש... טוב, פסיב זה אתה פותח את הפורט, לא כאילו... אם אתה פסיבי, אתה מדבר על פסיבי כקליינט? פסיבי FTP, כן. האמת שלא ניסיתי. קליינט, אתה כאילו... אתה זה שיוזם פתיחת הפורט וקונקשן החוצה, ואז הוא פשוט פונה אליי. כן, אז יש לך בדיוק אותו מנגנון, כמו שבקונטרול גם בדייט. לא ניסיתי את זה ברמה, כאילו, אני מודה שמבחינתי, אני שמתי את זה, אבל הייתי מבסוט. לא טרחתי להתעמק יותר מדי. מה שכן, כדאי להזכיר בקטע הזה, זה שה-IP tables הוא מאוד מודולרי, במובן שיש לו הרבה מודולים. זאת אומרת, אומרים במפורש, כשמעלים את ה-IP tables, לעשות ins מודים לכמה מודולים נוספים, כדי לקבל תמיכות בכל מיני קונסים נוספים. נדמה לי שאחד מהם ה-FTP, זאת אומרת, כדאי לחפש אותו ולשים אותו במפורש, אם אתם באמת רוצים כל מיני קונסים מתקדמים. מה שאני עשיתי, לא נגעתי בזה, עבד שלום על ישראל. כאילו, חבל, אני לא אוהב להתמזמז עם עכשיו יותר מדי. ו-raw IP זה לא יכול להיות, זה raw IP. מה זה raw IP? זאת אומרת... raw IP זה משהו ש... אם המחשב Windows 2010 דברים מוזרים. אני אגיד לך ככה. תוכל להגדיר בכללים, הגדרות, תנאים מפורשים, אם יש לך raw IP, אז בעצם לא ברור מה קונקשן, אוקיי? נכון, אין קונקשן. נגיד, עכשיו בוא ניקח עכשיו את המקרה של UDP, אפליקציה שלי, וזה לא מוכר בכלל. מה שאני אראה מאוד בקרוב, זה בעצם אנחנו מגדירים כללים הרי, מתי לעשות את זה, מתי לעשות כל פעולה. ואפשר להגדיר כלל שאומר שאם אתה מזהה UDP שהולך לפורט הזה, שלח אותו ספציפית למחשב הזה. לא, נכון, אבל raw IP זה נגיד מקרים של ברודקאסט, כמו DHCP, של כל מיני דברים של low level של... אוקיי. אז זה בטוח לא יעבוד. אני לא בטוח שאני רוצה גם שזה יעבוד. כי אם אני אעשה who has על רשת שיש לה כל מיני לוקלים, זה עלול לבלבל יותר. כן, זה נכון. לא ירדתי לפרטים האלה, מה האמת? בדרך כלל המצב הוא שיש לך מחשב אחד שמרכז לך את הכל. אני לא בטוח כמה זה... אוקיי. ייצר אותו. עכשיו, סוף סוף, אחרי שדיברתי כל כך הרבה, אנחנו מגיעים בעצם לאיך בפועל עושים את ההוקוס פוקוס הזה, שנקרא מאסקריידינג. אגב, אני משתמש במאסקריידינג מאוד בחופשיות בהקשר של IP table, יש לזה מובן מאוד צר ובדיוק אנחנו יכולים להכיר אותו. שתי צורות להגדיר מאסקריידינג. הצורה הסטריקטית לפרנואידים שבינינו, או לאלה שיש להם במקרה IP קבוע לכל אורך הדרך, מה שאנחנו אומרים זה את הפקודה הבאה. אנחנו אומרים IP tables T-NAT, זאת אומרת, לך לטייבל של NAT, שם תמצא chain שנקרא post-routing, אוקיי? זה. ולא, אתה תגדיר את הכלל הבא.
אם אתה רואה, זה אגב ל-ADSL, אם אתה רואה פקט שהולך לצאת החוצה לאינטרפס של PPP0, זה ה-ADSL, אז J, jump, לך ל-SNAT, SNAT זה פשוט מגדיר פעולה, והפעולת SNAT מקבלת פרמטר אחד, שזה כתובת ה-IP שאני רוצה להחליף אליה, אוקיי? בעברית פשוטה, מה שזה אומר, פקט שעמד להישפך החוצה דרך ה-PPP לאינטרנט, קח את ה-source address שלו ודרוס אותו עם הכתובת הזאת, אוקיי? עכשיו, ה-SNAT, NAT באופן כללי, Network Address Translation, address, ו-S זה source, אוקיי? עכשיו שימו לב למינוח, אני רואה שכבר הייתי צריך להשקיע יותר בטוש. שימו לב שהמינוח לא מתייחס בכלל, הרי אמרנו שצריך לעשות את זה בשני הכיוונים, אוקיי? זה לא רק את הסורס, אני צריך גם להתייחס לפקטים שנכנסים חזרה, אוקיי? בכלל לא מופיע פה בהגדרות, זאת אומרת, ברגע שעשיתי source NAT, אני באופן מובלע גם יצרתי את destination, יצרתי גם את הצד ההפוך. עכשיו מבחינת איך שזה משתלב פה, אנחנו יושבים על הבלוק הזה, זאת אומרת, מה שאנחנו עושים זה פקט שבריר שנייה לפני שהוא הולך לצאת החוצה לרשת, אז אנחנו ממש לפני השליחה החוצה, אנחנו בודקים האם הוא הולך לצאת באינטרפס שאנחנו מדברים עליו, ואם כן, אז אנחנו דורסים את הכתובת IP שלו, וכך לצאת החוצה. למה לעשות מה? לדרוס את הכתובת IP. כי הכתובת IP כרגע היא 10 משהו כזה, אוקיי? אתה מתייחס למחשב של הווינדוס. כן, כן. איך אתה יודע שקיבלת מהווינדוס? עכשיו, שנייה. יש אפשרות שגם הפקט יצא מפה, שהוא בעצם יצא החוצה מהמחשב שלי, נכון? וזה נכון. עקרונית, מה שאני עושה פה, אני גם דורס את ה... עכשיו, הכתובת IP שלו תהיה ממילא הכתובת שאני דורס אליה, אוקיי? אז לא עשיתי כלום. ואני כולי תקווה שה-IP table זה מספיק חכם כדי לא לרשום את זה בתור מקרה מיוחד ולהזיק לי באיזושהי דרך בגלל... אבל הכלל הזה הוא נורא פשוט, והוא גם זה מה שמופיע בתיעוד, אז אני מתאר לעצמי שגם תומכים בו כמו שצריך. כאמור, אני יושב על הבלוק הזה, פה אני הגדרתי כלל, אבל שימו לב שבעצם אני הגדרתי במובלע כלל בצד השני. זאת אומרת, את הפקטים שחוזרים חזרה, אני כנראה אצטרך לשנות אותם פה. מה אתה רוצה להגדיר כללים נוספים ספציפית לזה? אז לא מגדירים כללים ספציפיים, זה קורה מעצמו. המינוח הוא source network address translation, כי אנחנו משנים בפקט הראשון את ה-source address, אבל אנחנו יודעים, תמיד כשאני מגדיר אחד, תמיד אני מקבל את השני במתנה. וזה בעצם המתנה הגדולה. עכשיו, זו הדרך הסטריקט, זה כשאנחנו רוצים להיות בשליטה מוחלטת. החיסרון שלו שאני צריך לדעת מכתוב את ה-IP המדויקת. יש לה עוד חיסרון. עוד רגע נגיע אליו. השיטה ה-liberal way, שהיא מיועדת יותר לקונקשנים זמניים, ADSL, dial-up, cable, זה מתחיל אותו דבר, זאת אומרת הקריטריון הוא בדיוק כמו מקודם, אם זה יוצא חוץ דרך ה-PPP0 אז, אבל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים פעולה שנקראת masquerade. masquerade, בלשון ה-IP tables, זה אומר, תן לפקט את כתובת ה-IP כאילו הוא יצא מהמחשב שמחזיק את ההתקן. הרעיון אומר שעל כל פקט בנפרד, כל פעם שעומד להתפלט החוצה, אני מטיל על הקרנל לבדוק מה הכתובת של אותו התקן, מה הכתובת ה-IP הפרטית שלו, איך הוא מזהה ברשת, וזאת הכתובת שהוא שם. עכשיו, הכתובת שאנחנו מדברים עליה זה אותו 81, כל המספרים האלה. ההבדל החזק פה בין ה-straight way ל-classic way, זה שבמקרה הזה אני קבעתי את הכתובת מראש, ואם באמצע ה-connection נפל וקם מחדש, בעצם אני כבר יושב על כתובת מיושנת פה. אוקיי? במקרה של המסקריידינג, ה-IP tables מזהה את הנפילה והחזרה של ה-connection ADSL, הוא מזהה בעצם שהתחלפה כתובת ה-IP, והוא מעדכן בהתאם לזה את הכתובת שהוא מכתיב במקום. ולכן בעצם הבחירה היא פשוטה. אם יש לכם IP קבוע, מסיבה כלשהי, יש לכם IP אחד קבוע, ואתם רוצים לפצל אותו בין כמה מחשבים, הדרך הנכונה היא זאת, וכל מי שמסתובב עם ADSL או איזשהו קונקשן שהוא קם ועולה, ובעיקר נופל, אז המסקריידינג זאת השיטה.
מעבר לזה, המסקריידינג גם נותן לכם יתרון נוסף, שכשהקונקשן נופל, אז הוא גם שוכח את כל ברגע שנופל הקונקשן ל-DSL, ההנחה היא שכל ה-TCPs שרמתם יקרסו יחד איתו. ממילא הכתובת ה-IP הולכת להתחלק, אז שום דבר לא יהיה תקף פה. ואז פשוט הוא שוכח הכל, וכשקמה הקונקשן מחדש, אז מתחילים מנקי. אז איזה יתרון יש להשתמש בכלל בשיטה הראשונה? זה נראה כאילו, בכל מקרה המסקרייד לא א', יש כאלה, יש יקים שרוצים, קודם כל, אני למשל מפעיל את הסקריפטים האלה, אני כל פעם שעולה PPP, אני מנקה את כל הכללים של כל הצ'יינס, ועם סקריפט מעלה את הכל מההתחלה, ולי יש תמיד את הכתובת הזו מפורשת, אוקיי? עכשיו, למה להשתמש בזה ולא בזה? יש אנשים שאוהבים להגדיר את הכללים במדויק, מפחדים מבאגים, אני לא יודע מה, רוצים להגיד, אני שם לך את הכתובת הזאת. מי שרוצה יעבוד עם זה, אוקיי? אז הסטריפו זה לפרנואיד אם אתה לא יודע שום סיבה הגיונית לעשות את זה. האמת היא שקשה לי לדמיין מצב שבו זה, אם משתמשים בזה נכון, אם משתמשים בזה נכון, יעשה לך צרות. אני עוד רגע אראה לך צורה להשתמש בזה לא נכון, זה עושה לך הרבה צרות. מה שלא תצליח לעשות עם הצלחתי לכם טריקים עם ה-DNS. קודם כל שכחתי להגיד שלום לצופים בבית. הסיפור הוא כזה. אני כידוע מחובר באמצעות לינק ADSL, לפקטים מאוד סלקטיביים, אם יצאו דווקא מההוסט הזה, אני יכול לעשות את זה לפי פורטים, אני יכול לעשות לפי כל מיני פלגים, כל הכלים שעובדים לרשותנו כדי להגדיר firewall, בעצם עומדים גם לרשותנו כדי להחליט אם אנחנו רוצים לעשות מניפולציה לפקט או לא. זה דבר אחד. דבר שני, זה שיש גם דרך להגיד, בדיוק כמו שיש ב-firewall, אפשרות להגיד את הפקט הזה זרוק ואל תתייחס אליו יותר, אז אפשר לעשות על ההפך בנאט. אני יכול על ידי זה שאני אומר accept לפקט, להגיד לו אל תעשה לו שום דבר, תעביר אותו הלאה כמות שהוא ולא לשחק איתו. טיפים קצת יותר מתקדמים. ואיך אפשר לעשות לעצמנו צרות צרורות עם מסקריידינג. אני חושב שאת הדוגמה הזו הייתי צריך לסמל אותה ממש עם X, זה הדבר לא לעשות אותו. מה בעצם אנחנו אומרים פה? פה אנחנו אומרים IP tables, להגדיר כלל של הנאט על הצ'יין של פוסט ראוטינג, הכל מסקרייד. מה זה הכל מסקרייד? זה אומר, מה ההבדל בעצם בדוגמה הקודמת? בדוגמה הקודמת אני אמרתי דרך איזה אינטרפייס. הגבלתי את זה לאינטרפייס מסוים, פה אני אומר הכל מסקרייד. עכשיו מה יקרה אם נעשה הכל מסקרייד? נעשה הכל מסקרייד, כל פקט שיפלט החוצה מהמחשב, יקבל אוטומטית החותמת, את ה-IP של אותו מחשב, כפי שהוא מזוהה באותו רשת. או במילים אחרות, כל פקט שיפלט מהמחשב ייראה כאילו המחשב הזה הוא עצמו זה שפלט אותו. אוקיי? שזה יכול להיות חולה רעה בתוך רשת. ולמה? קודם כל, לא, זה לא הבעיה. הבעיה, מה שמטריד אותי יותר, זה שאם יש לי למשל רשת שיש בה הרבה מחשבים, נגיד שאני ככה, מקום עבודה כזה, 10 מחשבים, והמחשב שעושה את הנאט הוא גם גייטווי, וגם יכול להיות שסתם שולחים עושה פורורדים לכל מיני פקטים שמסתובבים. עכשיו זה אומר שאם אני, מה שזה אומר בעצם שכל המחשבים פתאום יתחילו לראות פקטים מגיעים כאילו הכל הגיע למחשב הזה. אם במקרה שמחת על המחשב הזה, נתת לו פריבילגיות נוספות, למשל מייל רליי או HTTP, אתה מזהה את הפקט ולפי זה נותן הרשאות שונות, אז אתה הצלחת לרמות את האפליקציה של עצמך. כי אז האפליקציות למה שהיא שיטה איומה ונוראה לתת הרשאות? אנשים עושים כל מיני דברים. זה לא לגמרי חריג. זה לא לגמרי חריג שאתה... זה לא חריג. זה בעיה איום ונורא. לא, האמת היא שזה שימושי וגם עושים את זה. זאת אומרת, אתה מדבר למשל על SMTP, אתה אומר שמותר לך לעשות, לשלוח מייל להוסט חיצוני, רק אם הוא שייך לרשת הפרטית. בסדר? עכשיו, מה אם מישהו מהאינטרנט יצטרך משום מה לפתוח לי קונקשן דרך המסקריידינג, אוקיי? אז הוא פה מבחוץ נראה כאילו מבפנים. אוקיי? פעם תסביר את הבעיה? הבעיה היא שהמחשב, בגלל שאני מגדיר את המסקריידינג על הכל, אז כל פקט שאי פעם עבר, חלף לו דרך המחשב, נראה כאילו שלו, אוקיי? עכשיו, תאר לעצמך מצב שהוא לא כל כך סביר ב-ADSL, אבל הוא כן סביר אם אתה למשל
יושב באופן קבוע על רשת, וייתכן מצב כזה, שבו אני יכול, ממחשב חיצוני, לפנות למחשב בו בתוך הרשת. אוקיי? אם עשיתי דבר כזה, הפנייה תיראה כאילו היא יצאה מהמחשב הזה, שזה מחשב בתוך הרשת. מה שאומר למשל, שאני יכול לשלוח מיילים, כי אני מקבל בעצם הרשאות של חבר בתוך הרשת. לא בריא במיוחד, הסיפור הזה, אוקיי? אז זה הסיבה למה מסקריידינג קצת מאיים על אנשים. עכשיו, אם היינו עושים את זה בשיטה הסטריקט, אז היינו קובעים מראש את הכתובת IP, הכל היה מתקשקש לגמרי, ישר היינו מבינים שעשינו משהו לא בסדר, והיינו נופלים. אז זה ככה לא. למרות שזה הבעיה זה שזה עובד, ומבסוטים, זה כמו לעשות אקספט להכל בפיירוול, פתאום הכל עובד וכולם... מה? אני בדיוק עכשיו הולך להעביר את עצמי לפיירוולים, מה שיאפשר לאנשים שלא מתעניינים בפיירוולים לנוע לביתם, ומי שרוצה יישאר. מה הנושא הבא? זה יכול להיות זמן להפסקה? כן, זה בדיוק הזמן, במעבר, אני עכשיו בתפר, בקרוב. אני רק רוצה להזכיר, אני עוד רגע עוזר מסקריידינג פשוט. יש ערך מוסף מבחינת הגנה על הרשת, כשאתם עושים רק מעצם זה שעשיתם מסקריידינג. נגיד אפילו לא עשיתם שום firewall, אוקיי? אם יושב פה מחשב ברשת ומתחיל לעשות לי פורט סקנינג, אין שום סיכוי בעולם שזה יעבור הלאה למחשב ה-Windows, שבעיניי כמובן הוא פרוץ ונותן לכל אחד לעשות בו כרצונו. ולמה? כי פשוט אין שום קונקשן, זאת אומרת אין שום סיבה שהמחשב שעושה מסקרינג יזהה את זה כמשהו שצריך להעביר לאנשהו. מבחינת המחשב הזה, כל הפניות לאותה IP מופנות אליו. מה שאומר שיש לי מחשב אחד להגן עליו, ומחשב אחד שאני גם די שולט בכמה הוא אקספלויטבל. אוקיי? זה לא מאפשר לך בעצם להריץ איזשהו סרוויס של המחשב Windows 2000? זה כן מאפשר לי לעשות את זה סלקטיבית. אם אני יכול כן להגיד לו סלקטיבית, על הפורט הזה כן תעביר הלאה. סליחה, אני ממש לא עוזב את הנושא של מסקריידינג, כאן נזכרתי. אם יש לי מחשב לינוקס נוסף, גם עליו יש SSH סרבר, אני רוצה לגשת מהטכניון הביתה, למחשב לינוקס הנוסף מאחורי... אתה יכול, אתה עושה את זה על ידי זה, על מה שאנחנו נדבר עוד רגע, אבל אתה יכול להגדיר כן כלל שאומר מה שמגיע לפורט מסוים, ספציפית, מופנה למחשב הזה, אוקיי? אני שם... ואם זה שניים יש לפורט אחד, ופה יש SSH... לא, אני שם SSH סרבר לפורט אחר. לא, אתה משאיר אותו על אותו פורט, אתה מגדיר בפיירוול שכל הפניות שמגיעות ל-80-80 ילכו לפורט 80 במחשב הפנימי. בדיוק זה. הצלחתי לכם טייקים עם ה-DNS. קודם כל שכחתי להגיד שלום לצופים בבית. הסיפור הוא כזה. אני כידוע מחובר באמצעות לינק ADSL, ומה שקורה שה-PVP-0 עולה, או שהקשר ADSL עולה, תוך כדי העלייה הזאת, הספק אינטרנט שלי מספר למחשב הלינוקס במקרה הזה, מהן כתובות ה-DNS, והן נקבעות בצורה דינמית, כידוע. עכשיו, אני יכולתי לעשות אחד מתוך שני דברים, מבחינת DNS. יכולתי לקחת את הכתובות האלה, ולהגדיר אותן ככתובות קבועות בהגדרות של ה-Windows, וזה מבטיח לי שה-DNS יעבוד כמו שצריך, כל עוד הכתובות לא משתנות. הדבר השני שיכולתי לעשות, זה לנסות לראות איזה דרך, איך אני רומז למחשב ה-Windows, היי, כתובות ה-DNS שלך הן אלה. תוך כדי עבודה, DHCP, כל מיני דברים כאלה. אני לא התלהבתי מהאפשרות הזאת, כי זה אומר שהלינוקס חייב לדלוק בזמן שהווינדוס עושה בוט, לא תמיד התנאים הנכונים מתקיימים, זה נראה לי ברדק, אני אסמוך על ה-DHCP של הווינדוס, לא התלהבתי. אפשרויות שלישיות, יכול להיות שיהיו כל מיני שיטות אחרות לעשות את זה. אני בעצם מה שעשיתי זה בחר את האפשרות השלישית. אני אמרתי דבר כזה. אגב, סליחה, למה לא רציתי לתת כתובות IP קבועות? סיבה טובה לעשות את זה. אתה מכניס ספק אינטרנט מדי פעם. כן. אתה רואה סרטים בווידאו מהטכניון. מה? האמת היא שזה, כן. אני, ממש הסיבה. זה לא רחוק מזה. כולנו מכירים את המצב העגום מאוד שה-ADSL נופל, או ספק האינטרנט שלנו קורס. אתה יכול לתת כמה שאתה רוצה DNSים בווינדוס. כן, אבל אז אתה צריך להתחיל לנחש איזה מהם הוא כרגע תקף. הוא ישלח לאחד, יחכה, ישלח לאחד, יחכה. אני לא רוצה את המשחק, אני רוצה שזה יעבוד. אני רוצה, מה שאני רוצה באמת, נפל לספק אינטרנט שלי, אני ב-Dial-Up Connection על הלינוקס, מתקשר למישהו אחר, 135, מקבל DNSים חדשים, והנטסקייפ בצד השני, המוזילה, דלק, הכל היה... לא מרגיש כלום. שום דבר, פשוט ממשיך לעבוד כאילו לא קרה שום דבר. יש אנשים שבלי אינטרנט... כן. איך עושים את זה?
אני מדגים קודם כל איך עושים את זה עם כתובות סטטיות. הטריק אומר דבר כזה, בואו ניתן בואו נגיד למחשב ווינדוס שלנו שה-DNS יושב בכתובות האלה 10.2.0.1 ו-10.2.0.2 זה כתובות ה-DNS הקבועות שנתתי לו, אוקיי? עכשיו הטריק היפה הוא שאותו IP tables יזהה פקט שמיועד לזה, במקרה הזה שאילת ה-DNS יצא פקט שמיועד לכתובות האלה, הוא כבר יחליף אותם לכתובות של ה-DNS האמיתי וישלח אותם לדרכם. כן. למה עושים cache name server פשוט השעת לינוקס? לשים מה? cache name server. name server? אני רוצה לתחזק דבר כזה, ייכנסו לי מבחוץ, יפרצו לי זה. cache name server. אני מסכים. אני מסכים שיש יותר מדרך אחת לפתור את הבעיה הזאת. לא, כאילו, במקום להתחיל להסתבך. זה הרבה יותר כיף. האמת שזה הרבה יותר כיף. הסיבה, תשמע, ברגע שנראים cache name server צריך לקרוא עליו, וצריך להבין מה הוא עושה, צריך לוודא שכשהקונקשן ירד ועלה הוא באמת מעדכן. אז זה, לטובת העניין זה אפילו דרך לימודית. מה צוות הפקודות שעושות את זה? אנחנו נעבור על אחת השנייה תרגיל בית להבין. IP tables T-NAT, אנחנו פונים שוב לטייבל של ה-NAT, ובו הוא מתבקש למצוא את הפרי-ראוטינג, זה. ובו אנחנו מוסיפים כלל שאומר שפקט שהדסטיניישן שלו הוא 10.2.0.1, נא לבצע עליו D-NAT, Destination Network Address Translation, ולהחליף את ה-Destination, את היעד של הפקט, לזה, שזה ה-DNS שלי. זה כל מה שזה עושה. ההוקוס פוקוס בעסק הזה, כמובן, אני התייחסתי פה ל-Destination NAT, כרגיל במתנה אני מקבל Source NAT. אוקיי? זאת אומרת, בשלב הראשון יגיע פקט מהווינדוס, מפה, יישפך לפרי-ראוטינג, יעבור את כל המיינגלינג שלו, שימו לב שזה קורה בשלב הכי מוקדם. ברגע שזה נכנס לראוטר, זה כבר מזוהה כפקט עם הכתובת החדשה, עם 192, זאת אומרת, זה כבר ברור לאן הוא הולך. זה יעבור לפורורדינג, זה יעבור פילטרינג של פורורדינג, פוסט-ראוטינג לא יעשה למקרה הזה שום דבר. סליחה, פוסט-ראוטינג כן יעשה משהו, הוא יעשה לו Network Translation, כדי גם לשנות את ה-Source Address, כי הרי הוא צריך לקבל את הכתובת שהיא ולידית, המקור הוא גם כתובת 10 משהו, אוקיי? יש לנו שני Network Address Translations, וזה נשפך החוצה לרשת. זאת אומרת, אין שום קשר בין הכתובות שהיו בהתחלה לכתובות שהיו בסוף. בכיוון ההפוך, חוזר את התשובה, מזהה שזה DNS query שכבר היה, ולכן מתרגם חזרה את כתובת ה-source, סליחה, מההתחלה, backspace, חזר, מה הוא צריך? לא, סליחה, הוא מזהה של DNS query, מתרגם את ה-source, מתרגם את ה-destination. רגע, אתה לא צריך עוד שקף? זה לא השקף הבא? לא, זה לא, אני מתאר פשוט המסלול. הגיעה התשובה של ה-DNS, נוחת פה, הוא מזהה שזה DNS query, זה משהו שכבר שאלו, לכן הוא משנה את ה-destination, היעד של הפקט הוא לא היעד של המחשב הזה, אלא המחשב בעצם ששאל. ראוטר, זה עובר forwarding, כי זה צריך להגיע אל המחשב הסמוך עלינו, ובפוסט ראוטינג, ב-source network address translation, פה הוא ישנה חזרת הכתובת, המקור, מהכתובת של ה-DNS האמיתי ל-DNS המדומה. זאת אומרת, התשובה תחזור גם מ-DNS מדומה. זאת אומרת, הלינק, כל השני ה-DNS נראה חלק לגמרי, אף אחד לא מזהה שעבדו עליו. זה, איך עושים את זה באופן קבוע? קוראים הכתובות קבועות. אמרתי שהכתובות לא קבועות, ולכן צריך סקריפט קטן. שזה הרבה יותר קל מאשר להעלים name server cache. כאמור, שלג, אמרתי את זה 5 פעמים בערך, שלג לינק ADSL, הכתובות נתונות, כתובות של ה-DNSים. אני לא יודע איך זה עובד אצלכם, אני כבר שכחתי למה זה עובד ככה אצלי, אבל ב-IP App Local, שנמצא תחת EEC, PPP נדמה לי, או משהו כזה, או Networking, נא למצוא את הקובץ. באותו סקריפט כשעולה אינטרפייס חדש, אותו סקריפט שאתה מטפל בזה, הוא הולך, לוקח את הכתובות DNS האלה וכותב אותם בתוך ה-ETC Resolve Conf. ונדמה לי שזה קורה אצל כולנו כשאנחנו משתמשים ב-PPP, ולכן יש פה איזה סקריפט קטן וקרי ושכולנו יודעים מה הוא עושה. זה שילוב אגב של Bash סקריפט עם Perl סקריפט. עיקרי הדברים שלו זה, ה-Perl סקריפט זה,
אוקיי? וכל מה שהוא עושה הוא פשוט קורא את ה-resolve conf, מוצא החוצה את שתי כתובות ה-DNS ומחזיר אותם אחד אחרי השני. זה הרגע expression שמזהה כתובת IP, וזה אומר אל תביא לי את זה שמתחיל ב-127, ה-local host לא מעניין אותי. זה מה שהחתיכת פאר סקריפט הזה עושה, ופה מה שיש זה בדיוק אותה פקודת IP tables, פשוט החלפתי פה את המספר של הכתובת ב-DNS count, ופה אני החלפתי את ה-name server כמשתנה. בקיצור, זה הסקריפט שהולך ואוטומטית משנה את זה... אבל זה בלי DNS count plus. מה? זה בלי DNS count plus. זה bash סקריפט. בבאש זה בלי DNS count plus. אני אגיד לך את האמת שלנו, אני נורא שמחתי שזה עבד בכלל. כן. אתה דיברת פה ב-DNS, אבל מה אתה עושה נגיד עם פרוקסי? מה אני עושה עם פרוקסי? כן, יש לך נגיד פרוקסי מוגדר כרגע על ספק אחד, הרגע עלית על ספק אחר, לכן יש לך סקריפט מראש שדואג ל... אוקיי. מה אתה עושה עם הפרוקסי? על אותו עיקרון. אוקיי, אותו טריק בדיוק. יכול להיות שאתה רוצה להחליף אפילו... יכול להיות שאתה אפילו רוצה לתרגם כתובות פורטים, אבל בגדול אתה צריך פה סקריפט קצת יותר חכם. אני לא בטוח שהם יושבים באותם הכתובות, הם יהיו בכתובות שונות. אתה תצטרך לכתוב סקריפט שמזהה את הפרוקסי עובר... הוא לא נכנס לריזולב, נכון? הוא לא עובר לשום מקום, נכון? זה משהו שצריך לדעת אותו מראש. אז אתה צריך לזהות מי ספק האינטרנט שלך על ידי הכתובת או לפי ה-DNSים, ולכתוב עוד איזה סקריפטון שמשנה את הפרוקסי. אם אתה ממש מתעקש לעבוד עם פרוקסי, כשאתה עשית dial-up connection בגלל שנפל לך ספק אינטרנט. יש אני חושב שבאקספלורר יש איזשהו דרך להתחבר לאוטומטיק פרוקסי סרבר או סקריפט או משהו כזה, איזשהו קובץ ידוע, השם שלו ידוע, פרוקסיז נקודה... לא משנה, זה קובץ שאתה מעלה אותו, זה נקרא... הוא אמר גם אקספלורר וגם פרוקסי, ואני... איך אתה בכלל יודע מה הפרוקסי? זאת אומרת, פעם אחת, לא באופן אוטומטי. אני מקבל את זה בדף, ברוך הצטרפותך לשירותינו, הפרוקסי הוא כזה. זה גרפ על דף נייר, בסדר. רגע, שנייה, אני רק תסביר בשתי מילים על הפרוקסי, כי אני לא יודע מה זה. מה זה פרוקסי בגדול? האמת היא שזה לא ממש קשור לנושא שלנו, כשאתה... בגדול כשאתה גולש באינטרנט אתה פונה גלישה במובן הנטסקייפי של המילה, או אקספלורר, לא עלינו. אתה גולש, אתה פונה לפורט 80 של השרת שעומד נגדך. עכשיו, יש מין תכמון כזה שאומר, אתה אל תפנה לפורט 80 של השרת המרוחק, תפנה במקום זה לשרת יותר קרוב, לפורט 80 נדמה לי. למשל, הוא יכול לשבת אצל הספק האינטרנט שלך, או לפורט 80 שלו. והשרת הזה, בגדול, במקרה הנגיד כללי מאוד, ילך ויאסוף את הדף הזה בשבילך וייתן לך אותו, אבל אם במקרה מישהו אחר שלף את הדף הזה לפניך, או אתה בעצמך, הוא ייתן לך משהו קשט אצלו. וזה הדרך של ספק האינטרנט שלך לחסוך תעבורה. בדרך כלל הם עושים טרנספרנט פרוקסי. MTU, הנושא היחיד שבאמת מעצבן בכל הקטע של IP Masquerading, כי זה מאלץ אותי לגשת למחשב שמריץ ווינדאוס ולעשות עליו משהו. ככה. הטבע של... מה זה MTU? אני בדיוק לא להסביר את זה. אוקיי, בראשית של כל הסיפור הזה, זה שכל Network Interface, כל כרטיס רשת או PPP, או איך שאתה לא מחליט להעביר את התקשורת שלך, מגביל אותך במנת ה-IP, בגודל שלה, מה הגודל המקסימלי שמותר להעביר. כרטיס אתרנט סטנדרטי אומר לך שאל תעביר דרכי מנת IP שעוברת 1500 בייט, או אני אתחיל לעשות בשומות. אוקיי? עכשיו, הדבר העצוב בכל הסיפור הזה, זה שבגלל שכל החוכמה הזאת עם כל הקטע, כל הצורה שבה עובד ה-PPP, יש שם איזה קטע של טאנלינג, נעזוב כרגע בדיוק מה שקורה, ה-PPP שעולה לטובת ADSL, אני יורד לרמה הכי פשוטה, נותן לך MTU של 1452. הלכו לך 48 בייט על כל מיני קפסולציות. בעברית פשוטה זה אומר שאם אני מנסה לדחוף סתם פקט של 1500 בייט לתוך ה-PPP 0, הוא יתחיל לעבור פיצולים ובלגן, פרגמנטיישן בעברית צחה, שבלי להיכנס יותר מדי לפרטים שלא בהכרח אני כל כך מתמצא בהם, זה גורם לירידות בביצועים, אם לא תקלה כוללת בכלל. מה שאומר שאני לא רוצה בכלל שפקט באורך יותר מ-1452 בכלל ינסה לעבור דרך שם. עכשיו, כשאני משתמש במחשב הלינוקס שלי בתור עושה דרכו טלנטים וכו' וכו', אין סיכוי שינסו לשלוח כזה פקט,
כי ה-TCP מזהה את הגודל של ה-MTU ומראש לא מנסה לשלוח פקטים יותר גדולים. הבעיה היא שהמחשב של ה-Windows, מבחינתו אין לו מושג שעושים פה תכמונים מאחורי הגב. יש לו אינטרפייס של אתרנט שמוכן לקבל 1500 בייט, הוא ינסה לשלוח 1500 בייט דרך אותו כרטיס אתרנט שלו. צריך להגביל את הווינדוס. אז אני צריך לגשת למחשב של הווינדוס ולהגיד לו, תשמע, דרך כרטיס אשראי שלך אתה לא מעביר יותר מאשר 1452. בעברית פשוטה, להגדיר את ה-MTU. איך עושים את זה? מערכת הפעלה מתקדמת בווינדוס 2000, עם נטוורקינג מתקדם. הדרך לעשות את זה להיכנס לרגיסטרי ולהוסיף, זה לא קיים שם אפילו, אתם מוסיפים שם ערך באיזה חור של החור של החור. אני חייב להודות שאני לא התלהבתי לעשות את זה, הייתי די בשוק שזה עבד, אבל זה עבד. איך אתה ידעת שזה עבד? מה, הלכת עם סניקר? כמובן. לא, פעם היו אתרים שלא היו עולים בגלל שהפקטים היו מפוצלים, והם פשוט לא ידע לאחד אותם, פשוט לא היו עולים. כן, פרגמנטיישן זה לא דבר טוב. נכון, ואז יש עוד סיבות למה בכלל תיעדו את הנושא הזה של להקטין את ה-MTU, זה גם דרך מודם חיוג, יש יתרון לפעמים בלהקטין אותו. אגב, חייבים כמובן לעשות ריבוט, אין ברירה, זה אולי יזהה את זה ככה מיידית. אז ב-How to, שאני מזכיר אותו בסוף, מוסבר בדיוק איך לעשות את זה לכל מערכת הפעלה נחותה או פחות נחותה, בעיקר ווינדוסים למיניהם, תהיו ערים לנקודה הזאת. מה אתה עושה עם המחשב האחרון שלך בלינוקס? מגדירים את ה-MTU ב-IF-config. IF-config אפשר להגדיר MTU. כן. גם זה מופיע אגב בארטו, משום מה. טריקים אחרים. מה אנחנו עושים עכשיו? כל מיני צעצועים אחרים שאפשר לעשות. סרבר על הוסט שאנחנו דילפנו את הכתובת שלו. השיטה, אני לא הוספתי את זה, זה מופיע באחד השקפים שמשום מה דילגתי. פרי-ראוטינג תמיד עושה D-NAT ופוסט-ראוטינג תמיד עושה S-NAT, זה די טבעי. זאת אומרת, את היעד, אם אני משחק איתו, אני רוצה לעשות את זה לפני. אם אני רוצה לשנות לאן הפקט צריך להגיע, כדאי לעשות את זה לפני שנעזור את הראוטר. ואם אני רוצה לשנות את המקור שלו, לא אכפת לעשות את זה, אפילו אני אולי מתלהב מהרעיון של לעשות את זה בדיוק לפני שזה יוצא. לא יודע למה התעקשו לשים את זה פה בעצם, יש גם סיבה. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול, אם אני רוצה להרים שרת, למשל אני רוצה לפתוח פורט 80 משום מה על מחשב הווינדוס שלי, אני צריך להוסיף שורת D-NAT שאומרת שפניות לפורט 80 לכתובת שלי, לכתובת שאותו לינוקס מזוהה איתו, נא לתרגם אותה לכתובת של אותו מחשב שרוצה שיהיה שרת, יכול להיות שאני גם רוצה להחליף את המספר של הפורט. זה אחד הדברים לעשות. אפשר גם כאמור לשנות את הפורטים. מי שממש רוצה להתחכם ורוצה לפתוח את הפורט של המייל משום מה ב-26 ולא 25, אותם עקרונות שתקפים לגבי משחקים עם כתובות אינטרנט, אפשר לעשות גם עם פורטים. זה נקרא פורט רדירקשן, מוסבר באריכות ופורטרות במניאל. דבר נוסף מאוד מאוד נחמד שאפשר לעשות, זה load balancing. זה די מפתיע שזה בכלל נכנס פה. אם אני מגדיר, הרי אמרנו שאני יכול להפנות פקטים לשרת. אני אומר, אם זה לפורט הזה, אלך לשרת הזה. עכשיו, מה קורה אם אני שם יותר משהו שורה אחת עם בדיוק אותם קריטריונים? ואני אומר, אם זה מיועד אליי, כאילו אליי, לכתובת שלי, לפורט הזה שלח לשרת הזה, ואחר כך עוד שורה אני מוסיף, שאומר אם זה מיועד אליי, בדיוק אותו פורט, שלח את זה לשרת הזה. זה בפירוש כללים סותרים. אז היה אפשר לחשוב שהכלל הראשון ינצח, אבל הם סידרו את זה ככה, שבעצם הוא יעשה end and dino עליהם. זאת אומרת, כל פעם שהוא יתקל בתנאי שמוגדר שם, הוא יפנה לשרת השני. והתוצאה שיוצאת מזה, זה שבעצם הבקשות מתפזרות hopefully באופן אחיד בין שני שרתים, או יותר, שזה מדרך להקל עליה על עומס ברשת. כן. זה אומר שהוא תמיד קורא את כל הכללים עד הסוף לפני שהוא מחליט? בקטע של נאט כן, בקטע של פילטרים בשום אופן לא. אוקיי? טוב, דומני, לא יאמן? כן. ואז סיימתי את שיחתי בענייני מסקרדינג. אנחנו עוברים עכשיו לדבר על פיירוולים. אוקיי. עד עכשיו התעסקנו בשלישייה הזאת, באמת שהיה גם באוטפוט פילטר, התעסקנו בכלל בנטוורק אדרס טרנסליישן,
המטרה הייתה לייצר כל מיני השליות נחמדות. עכשיו בקטע של firewall, שהמטרה היא לחסום פקטים שלא מעניינים אותנו. ולכן אנחנו עוברים בעצם לדבר על 3 צ'יינים, בטייבל של הפילטר, output, forward ו-input. אז מה עשינו עכשיו? רק direction? redirection? כן, מה שעשינו אז כן, שחקתם כתובות. לזרוק את זה קסמי כתובות IP, זה הנושא עד עכשיו. בצורה מאוד מאוד דומה אפשר להגדיר כללים שאומרים לכל אחד מהצ'יינים, אומרים בעצם אם הפקט מתאים לתנאי הזה והזה והזה והזה, זרוק אותו לפח, קבל אותו, או זרוק אותו לפח ותודיע גם לצד השני שמשהו לא בסדר. עכשיו, הטרגטים, טרגט זה בעצם הפעולה שאנחנו יכולים לבצע, רק בהתאמה, accept. אני ציירתי תמיד על החיצים פה, accept זה בעצם המשמעות היא, הפקט הוא בסדר, הוא חבר שלי, תעביר אותו הלאה. drop אומר, הפקט נשכח, לא מחזירים שום תשובה, לא רומזים לאף אחד שמשהו פה לא הלך טוב. reject מחזיר הודעת ICMP, post unavailable, network unreachable, מה שאתם רוצים, אפשר לבחור איזה הודעה מחזירים חזרה לצד השני. ו-Q זה פעולה, יש קרנלים שתומכים בלהעביר את הפקט כמו שהוא לתוך user space, זאת אומרת לאפשר לאיזושהי אפליקציה לקרוא אותו, אולי כדי לנתח. זה ב-DMZ, זה לעבר על ה-DMZ לפעמים. דמיליטרייזד, יש, אוקיי, בסדר. לא משנה, אתה אמור. בקיצור, קיימת אפשרות בקרנלים מסוימים לעשות מה שנקרא Q. ובסך הכל, כל האמנות של להרים firewall זה להגדיר את הכללים הנכונים שיקבלו את הפקט שאנחנו רוצים ויחסמו את הפקט שלא רוצים בסדר הנכון ובצורה לוגית, והסיבה העיקרית למה firewall'ים לא עובדים זה כי בני אדם התבלבלו. בני אדם כתבו אותם. והם התבלבלו, לפעמים גם בני אדם צריכים לכתוב את זה נכון. מה שאני עושה עכשיו, אני פשוט עובר על ה-firewall הפרטי שלי, מי שרוצה להציע שיטות לפרוץ אליי, אני אשמח לדעת שיש לי חורים. אני פשוט עובר עליו. אנחנו נשתול לך את ההצעות בדיסק. מה? נשתול לך את ההצעות בדיסק. כן. לא, אני חשבתי שאני אעלה פתאום עם קרנל 2.5/13, אבל אמרו לי לא פה. אוקיי, אני פשוט עובר על הכללים לפי הסדר, הסברים בגוף הסרט. אנחנו פותחים, אני פותח את עכשיו, סליחה. השיטה שבה אני בחרתי לעשות, זה כל פעם שאני חושב שקרה איזשהו שינוי ברשת, מרצים סקריפט שמוחק את כל מה שהיה, כל הכללים שעד עכשיו בפיירוול, ומגדיר הכל בהתחלה. לכבד את המחשב. אגב, צריך, אני לא הזכרת את זה, לא בטוח כמה זה מעניין אתכם, אבל בכל מקרה, IP Tables, כפעולה, מה שהוא עושה, זה אפליקציה שזורקת, הולכת לאיזה תת ספרייה בפרוק, ושופכת פנימה איזושהי נתונים ליסטיים. זאת אומרת, כל פעולות IP Tables שכזאת, זה בעצם תרגום מהפקודות שאנחנו פתרנו פה באסקי, למשהו שנשפך פנימה בתוך הקרנל. כן, זאת אומרת, ה-IP Tables האמיתי יושב בקרנל, זה מה שצריך לזכור. אוקיי, הפתיחה. IP Tables P input drop, P output drop, P forward drop. מה שזה אומר, P זה policy, תגדיר את ה-default policy, זאת אומרת, את מה שה-chain עושה אם אף אחד מהכללים לא טוען את הפקט שנכנס, תגדיר את ה-policy בתור drop. כי אני עכשיו הולך לרוקן את הכללים, אז אני רוצה שכשזה יהיה ריק, הוא יזרום הכל לפח. מה שאומר שלשבר שנייה, המחשב שלי בעצם סגור לעולם. אני מעדיף את זה מה שמחשב פתוח לעולם. אז בגלל זה הכלל הוא drop. IP Tables F flash, קח את ה-table nut ו-table filter, כל הצ'יינים שבתוכו תרוקן אותם מתוכן. אין עכשיו שום כללים, לא בנאט ולא בפילטר. יכולתי אם הייתי אורתודוקסי להוסיף מנגל, אבל אין לי כוח לזה. IP Tables X, delete table או delete chain, אני כבר לא זוכר. בקיצור, פשוט זה מוחק את כל הצ'יינים. זה מוחק את כל ה-user defined chains, אם משום מה היו כאלה, עפים. זאת אומרת, שלב ראשון אנחנו מרוקנים. חומה. כן. עכשיו אני מאוד מאוד ליברלי, לשם פתיחה, אני סומך על לופבק אינטרפייס, זאת אומרת כל פקט שיצא מתוך המחשב שלי ונכנס ומיועד למחשב עצמו, 127.0.0.1. זאת אומרת כל מה שהמחשב שלח לעצמו, אני מרשה. זה מאוד מאוד ליברלי מבחינתי. שים לב לכתיבה, IP Tables,
append, תוסיף ל-chain של האינפוט, של פה, תרשה כל מה שנועד להיכנס דרך, כל מה שבא לך מה-loopback interface, תרשה, וגם באוטפוט, כל מה שיוצא החוצה loopback interface, תרשה. זה מתווסף על גבי הדורות מקודם? לא, אני מחקתי, עכשיו עשיתי פלאש, פתרתי לו פלאש, למחוק הכל. ועכשיו אני מבסף את זה כרגע על כלום, אוקיי? כרגע על כלום, וכל מה שיבוא אחר כך יתווסף. מה אמרת שם? לופבק? לופבק. למה? לופבק זה אינטרפייס, זה כאילו כרטיס רשת שלא עושה כלום, הוא מחובר בין המחשב לעצמו. הוא עושה את זה עם המים, PPP או... לא, זה כלום, זה כמו כרטיס רשת מהמחשב אל עצמו. למה אתה מאפשר את זה? מה? כי לפעמים אני עושה טלנט 127.0.0.1, אוקיי? אני בעצם עושה טלנט למחשב של עצמי. הוא יודע לזהות לופבק? אני אומר לו, מה שבא מהאינטרפייס של הלופבק, תרשה הכל. אני סומך עליו. כי אתה יכול לחסום את זה. אבל כשאתה אומר טלנט 127, אתה באופן כאילו, בצורה שלא רואים שקופה, אתה כאילו משתמש בלופבק? כן, בראוטינג טייבל הסטנדרטי מגדר שהלופבק מופה על 127.0.0.1. האינטרפייס של הלופבק... בדיפולט כן, כמו שעולה כל לינוקס נורמלי. זה לא רק אחד, זה גם 2. כן, הוא מוגדר על 127 כל נדמה לי. אבל הכלל הזה הוא בטוח, אני מקווה, כי אפילו לא מתייחס לכתובות, אלא הוא מדבר על זה שזה לופבק אינטרפייס, ולופבק אינטרפייס לא יכול להיות מחובר לעולם החיצוני. אוקיי? הוא בהכרח משהו שיצא מתוך המחשב של עצמי. אז על זה אני סומך. מה? זה חשוב. בטח שהוא חשוב, חשוב לאללה, בגלל אני מפשר לו. נסה להריץ תדעים בלי ברור. בלי זה אין חבל. פה, אני שומע את זה פה לפי הסדר. תזכירו לי לחזור חזרה לשקף הזה אם זה ממש יעניין אתכם. מה שאני עושה, אני מציג את הפעולות לפי הסדר שמתבצעות בפועל, ולכן זה בעכשיו, זה די מסובך, נחזור אליו אחר כך. נחזור אליו אחר כך. מה שאני עושה פה זה כבדהו וחשדהו למודם ADSL. נגיע אליו. אוקיי. בשקפים זה אחר כך נשאר לכם בסדר הנכון. אוקיי, עכשיו מה שאני עושה, אני מתייחס אל היקום כולו, נכון? אוקיי. נתחיל דווקא מהכללים של האינפוט. באינפוט אני אומר דבר כזה. אני מזכיר לכם שהרשת הפנימית שלי היא 10.28. אוקיי? זו הרשת הפנימית שלי. ולכן הכלל הזה אומר דבר כזה. לאינפוט, פקטים נכנסים. אוקיי? כל מה שלא נכנס מתוך הרשת הפנימית, סימן קריאה, לא. כל מה שמקורו לא ברשת הפנימית, 10.28, הסלש 16 אומר בעצם שמתייחסים רק לשני אלה. כאמור, כל מה שלא מפה, בפרוטוקול TCP, ומיועד לפורטים מ-0 עד 1023, זאת אומרת, אותם פורטים שכנראה אנחנו פתחנו לכל מיני מיילים, סמבות זה, אם זה בא מעולם החיצון, זרוק לפח. אף אחד לא מדבר עם המחשב שלי. אוקיי? אף אחד לא מרים קשר. מה שכן, מה אני כן עושה? אני אומר, מה שבא אל המחשב שלי דרך PPP 0 ומיועד לכתובת שלי, זה גם די מיותר גם להגיד PPP 0 וגם לכתובת שלי, אבל אשרי הפרנואיד, והמצב שלו הוא שזה בעצם כבר קונקשן שקם או קשור לקונקשן שכבר קם, state או established או related, מקבלים. זאת אומרת, מה שאני מאפשר פה, מה שאתה יוזם. זה אם אני יזמתי את הקשר, הוא כבר בעצם היה קיים, אני מרשה לפקט החוזר לחזור לכל פורט. זה הכלל השני לאינפוט. זה ההתייחסות שלי לעולם החיצון. לכל פורט? לכל פורט. למה לכל פורט? למה יזמת? בחרתי להיות ליברלי. באמת כי יזמתי את זה, זאת אומרת, יכולתי כבר להגביל את זה עוד יותר. אם אתה כבר state related. סליחה, לא, מה אני אומר? סליחה, זה לא לכל פורט. כבר פה, לא בלבלת אותי. פה כבר חסמתי, פה הגדרתי כבר מדיניות. זאת אומרת, מה שנכנס אליי מפורט 0 עד 1023, ממילא הלך לפח. זה לא לכל פורט. אוקיי? ואם זה מה עם מהלסה שאר 1023? הפורטים? הם חסומים כבר מראש? מה? אין לך... פורטים לא בשימור, זה פורטים שבדרך כלל משתמשים בהם בסינק וזה עד 6,000 כאילו זה... פורטים בזמנים, אפשר להתחבר ל-30,000 לפורט 30,000? כן, היה חשב... אני יכול... 23 יש סרוויסים שמאזינים. מעבר לזה זה פורטים שהם פחות או יותר כאילו הספרים, זאת אומרת,
אין עליהם שירותים רשמיים שאמורים לרוץ, זה בדרך כלל... אבל אז אם בן אדם רוצה להיכנס אליך, למה שהוא ייכנס בתוך ה... באלה? יש פורטים שיש כאלה שאתה מדבר איתם. אז רגע, אלה שאתה לא מקשיב אליהם, בכל מקרה לא יכולים לפרוץ לך דרכם מהמחשב, זה הכוונה? אלה שלא מקשיבים בכל מקרה אפשר. אם לא פתחתי אז אף אחד לא ייגש. אבל על המחשב הזה למשל נמרית סמבה. אוקיי, שיתוף קבצים זה פתח לי פה... פה אתה יוצא בעצם מנקודת הנחה. 139, כן. סליחה שנייה. פה אתה יוצא מנקודת הנחה שכל התוכנות שמאזינות, כל הדימונים שמאזינים אצלך, הם מאזינים רק עד 1023. לא, אני פשוט יודע... לא, למה אני... אוקיי, אני לא יצאתי מתוך הנחה שכל התוכנות שמאזינות הם באזור הזה, אבל מה שכן אני יודע זה שאם המחשב שלי יצא החוצה בקונקשן, כאילו, אל העולם, הוא יתחיל מ-1024 ומעלה. זאת אומרת, את זה אני לא רוצה לחסום. אני לא רוצה לחסום את מה שהמחשב שלי יזם. אם הייתי חוסם את כל הפורטים, אז לא היה אפשר לתורף. האינפוט, אבל destination, פקט שמגיע לדסטיניישן אליי, וכתובת מתחת ל-1023, מתחת ל-1024. אם הייתי חוסם את 1024, אז הקונקשן הראשון שהמחשב שלי מנסה להרים, כנראה מפורט 1024 הוא היה מצליח להוציא, אבל את התשובה הוא כבר לא היה מקבל. כי הוא היה חוזר בדסטיניישן אל 1024. אז רגע, אז פה אתה בעצם חוסם את כל הכניסות. פה אני חוסם, פקטים נכנסים. ענת עצמו. לא, הוא חייב את זה בשביל ענת, אם הוא יחסום את זה, ענת עצמו לא יוצא. זה לא קשור, ענת עובד הכפרות. דברים שמקשיבים כל הזמן, בדיפולט יושבים עד 1023. לא קשור לענת קודם כל. אם אתה מתחיל איזשהו קונקשן, אתה נגיד ניגש לפורט 80 של מישהו אחר, אז 80 שלו הוא מתחת 1023, הוא מקשיב. אתה מתחיל לדבר ב-32,131, אז אתה זוכר ש-32,131 זה פורט שהוא עסוק. אז מה זאת אומרת שהוא עסוק? זה established. אתה אומר, אם זה כבר established, אז תסכים לקבל אותו. עכשיו, את האלה מתחת ל-1023 חסמנו כבר ממנה. אנחנו לא רוצים שמישהו סתם ככה ייגש אלינו. אם היה מצב, סליחה שנייה, אם היה מצב שמישהו בא בשנייה אחת, מחשב את ה... נניח שאתה מאזין FTP, מעלה לך את זה למעל 1024. אוקיי, אז זה נופל על הכלל הזה שהמחשב שלי לא נענה לקריאות מבחוץ. אוקיי? זה גם מטריה וגם מרגשן פה. זה סימפר וואי. אז בגלל שהוא established צריך להיות מהצד שלך קודם. בדיוק, כן. עקרונית יכולתי לדלג על הכלל הזה, וכנראה שאף אחד לא מצליח לפרוץ אליי. אבל כשכותבים פיירוולים, הפרנויה חוגגת. אז קודם כל אמרתי, הפורטים ואני פותח פורטים על המחשב הזה. זאת אומרת, יש עליו פורטים ואני לא מגן עליהם כל כך, מבחינת מה שקורה שם, אוקיי? אז את הפורטים האלה, קודם כל, אף אחד לא מתקרב אליהם מבחוץ. זה מה שאמרתי שלב ראשון. אחר כך, בלי שום קשר, אף אחד מהאינטרנט לא ייצור איתי קשר. זה הכלל השני. והם בכלל של וגם. אוקיי? אם אתה רוצה עכשיו להתחבר, נניח ב-SSA, במקום אחר, אז אתה צריך לאפשר את זה, נכון? כן, אם אני רוצה לפתוח, אז אני נקודתית, מה שנקרא חור בפיירוול, מכניס פה כלל לפניו, שאומר, מה שנכנס ל-Destination Port, בדיוק SSH מופיע ב-29, מה זה? 22, פורט זה, פה אני שם את זה לפני, את זה תאשר. כי אם אני אשים את זה אחרי זה, אז הוא כבר, זה יוכל אותו קודם. פה זה הולך עקבי, אוקיי? זה סדרתי כל הסיפור הזה. כן. אז זה שני כללים לגבי איך אני מתייחס לאינטרנט בכללותו. הכלל לפקטים שיוצאים החוצה, output. יש לך אחד דרופ ואחד accept. סליחה. הכלל אומר, אני עושה דבר כזה. הראשון, אני נתתי סיבה למה לא לקבל אותו, אוקיי? וברור שברגע אם הוא הגיע לזה, סיימנו. פה אני נותן לו סיבה מתי כן לקבל אותו, וגם פה הוא לא ימשיך. כי פה בהמשך, יכול להיות שהשורה התחתונה של כל הסיפור הזה הולכת דרופ להכל. אוקיי, קצת. וזה למרות, דרך אגב, שיש לי פה default policy דרופ, לא משנה, הוספתי עוד כלל, כאילו, פרנויה חוגגת. זה אומר דבר כזה, אני יחסית ליברלי יחסית ביחס למה שקורה לפקטים שיוצאים. כל פקט שהמחשב שלי מייצר, אם הוא מיועד להיפלט החוצה דרך FTP0, והוא מחזיק את הכתובת הנכונה, שזה, האמת אמור תמיד להתקיים, אבל שיהיה, לאשר. זאת אומרת, כל מה שהמחשב שלי מייצר, חופשי. זה הבלוק הזה. שימו לב שזה בכלל לא קשור לפורוורד. המסלול של הפקטים שעוברים דרך המחשבים הוא מסלול מקביל. פה אנחנו מדברים על המחשב שלנו. אתה אומר שאתה כן מאפשר את זה? כן, כל מה שהמחשב שלי מייצר... איפה אני רואה את זה? פשוט כי לא התייחסת לזה? לא, כי התייחסתי מאוד. אמרתי add output, אם זה יוצא דרך ה-PTP,
ומכונית והאדרס הוא הכתובת הנכונה, accept. הגיע לפה, מאפשר. יש לו אפשרות לצאת מאדרס אחר? האמת היא שלא, אבל זה מין כזה מין, תמיד אני בכללים האלה מכניס פרנויות בקטע הזה שאם במקרה מצבים, אני לא רוצה לחשוב על זה אפילו. אז מגדירים כללים שהם over strict כדי אולי לחסות את המקרים שלא חשבתי שהם יקרו. אבל לדוגמה, סליחה שנייה, אם אתה מתקין חבילה תוכנה, שאתה לא יודע, לא משנה, ומכניסים לך שם איזה משהו, סוס טרויאני. אם יכניסו לי סוס טרויאני, אני גמור. הוא יכול לצאת. תמיד. כל סוס טרויאני יכול לפתוח לי לינק לפורט 80 וזה, ואז הלך עליי. טוב. הסוס הוא הכי חשמור עליו. רשת פנימית. שימו לב שאנחנו פה בכללים עוקבים. עבור הרשת הפנימית זה כל תקשורת. מה שזה אומר, אני אקריא את זה בכל רם, להוסיף כלל האינפוט, תמונות נכנסות, כל מה שמגיע מתוך הרשת הפנימית ונועד לרשת הפנימית, שזה אני בעצם, המחשב שלי בתור רשת פנימית, באותו כרטיס, מאשרים. ואותו דבר בכיוון ההפוך. זאת אומרת, הרשת הפנימית חופשי, אין לה שום מגבלות עליה. יש כאלה שיהיו קצת יותר פרנואידים ממני בקטע הזה. זה באמת עלול להיות פתח לצרות צרורות. הנקודת הנחה שלי, פשוט מה שעשיתי, הדיסקים של הווינדוס הם mounted על הלינוקס, אתה מבין? אז ההנחה שלי שאם מישהו נכנס למחשב הזה הוא כבר בפנים. אתם יודעים, בואו נחזור עכשיו חזרה לשקף היום ונורא ההוא. זה. כבדהו וחשדהו של המודם ADSL. אגב, זה יכול להיות קצת יותר הדוק לדעתי, אבל שלחתי ילדים גדולים אחרי קודם. אני מזכיר לכם, המודם ADSL יושב על תורת 10.0.138, ויש לו שתי צורות תקשורת שהוא אמור לנהל. אחד, זה לנהל TCP connection שנובע ממחשב הלינוקס. הלינוקס פונה אליו ואומר לו, מתחיל לשלוח לו כל מיני אותות חיוג, אומר לו לאן ליצור קשר, והדבר הבא זה פקטים מסוג encapsulation, נקראים GRE, שזה הפקטים שבעצם מכילים את תמונות ה-IP שרצינו להעביר, ארוזים. זה שני הדברים היחידים שצריכים להיות, והכללים האלה, מה שהם עושים, הם אומרים, תרשה את זה ושום דבר אחר. אבל גם זה קשור לטאנל? מה? זה טאנל, זה בדיוק טאנל. אוקיי, טאנל מספר 1. אנחנו מרשים לכניסה, אני רוצה להתחיל מהכניסה, אני מתחיל מהיציאה. IP tables output. כל מה שיוצא דרך ETH1, שזה הכרטיס שיועד לי למודם, המקור שלו מתוך רשת 10, והיעד שלו הוא 10.0.0.138, בדיוק הכתובת שלו, הפרוטוקול שלו הוא TCP, נועד לפורט 1723, לשם פונים למודם, את זה אתה מקבל. למה עבדת על סאבנט כל כך גבוה, על 10.0.0 ולא על איזה סאבנט? כי המחשב שלי, אני מניח שאני רוצה להרשות לעצמי להחליט את הכתובת של עצמי, אולי. לא... וגם, אם זה נועד להישפך החוצה ל-ETH1, והסורס זה אני, והדסטיניישן הוא הכתובת של המודם, והפרוטוקול GRE, זה אותו פרוטוקול שמשתמשים בו בשביל להעביר את הפקטים באנקפסולציה, את זה מאשרים. כלל הבא, כל מה שיוצא החוצה ל-ATH1, דרופ. שום דבר אחר לא צריך לצאת. השלושה כללים האלה, אחד אחרי השני, בעצם סוגרים אותנו רק לאפשרויות האלה. מרגע אני מזכיר שזה מופיע בשלב יחסית מוקדם ב-firewall. זאת אומרת, ברגע שעברנו את זה, זה אומר ש-ETH1 מחוסל, לא יכול לעשות שום דבר אחר חוץ מאשר שני הדברים האלה. כל כלל שנוסיף לנוסף לזה לא ישפיע בכלל. זה גם אומר שאתה יכול לתקשר עם המודם. מה אתה יודע? אני לא יכול לעשות אלה, נכון. כן. כל אתה יודע את זה, ואחרי זה אתה לא תחפש למה אתה לא יכול להכין פירמוור או משהו כזה. אחד היתרונות בלהרים את הפיירוול בעצמך, אז אתה יודע מה עשית. באופן גם אני זוכר את זה אחרי חצי שנה. נכון, הגישה הייתה רק את מה שהוא חייב. ולהפך, הכללים ההפוכים אומרים דבר כזה, באינפוט אני נותן מה שנכנס דרך ETH1, יצא מ-10.0.0.138, destination 10 בלה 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 בלה, פרוטוקול TCP, יצא מפורט 1723, והמצב שלו הוא established or related. רק את זה אתה מקבל מבחינת TCP. הערכה שלי דרך אגב שיכולתי להוריד את ה-related, כנראה. זה היה כנראה עובד גם עם established, לא טרחתי. מי יודע כבר מה יש חילול מפה. והכלל המקביל ל-GRE,
כל מנת GRE, מפה, מהמודם אליי, גם מאשרר. כל השאר, זה בעצם השורה הכי חשובה, dropped. מה זה GRE? GRE זה פרוטוקול מיוחד, זה tag of service, שנועד לאינקפסולציה של מנות. זה 48 בייטים החסרים לנו מה-PPP בדיוק. עכשיו, הערה קטנה לגבי הסינטקס של זה, בניגוד ל-IP chains, אם כבר נזכיר אותו שוב, יש חשיבות לסדר שבו הארגומנטים ניתנים. ב-IP chains מותר לעשות את זה באיזה סדר שרוצים, לכן אם אתם רוצים להגדיר firewall משל עצמכם, אני מאוד מציע לכם להתחיל ממשהו שאתם מכירים, ומשהו שיש לכם עובד ולשנות הלאה, כי אחר כך לנסות להביא את הסדר זה כאב ראש. זהו, אז פה אני עכשיו חוזר חזרה. בסוף דרך אגב, אני בכל זאת רוצה, אני דילגתי על ה-forwarding, ואני עכשיו הולך לסוף של הסוף של הסוף של הסוף. אני עושה IP tables A input drop, A output drop, A forward drop. זאת אומרת, מה שלא התאים לכללים שלנו, הולך לפח אוטומטית. זו צורה מסוימת להגדיר firewall. יש מישהו שיגיד הגישה שלי הייתה הגישה החיובית. זאת אומרת, אני מגדיר מה אני מרשה להעביר, וכל השאר הולך לפח. יש מישהו שלא יעשה את זה להפך. עניין של טעם. השורה האחרונה... זאת הגישה הנכונה, ההפך זה רע. כל אחד בטעמו. IP table זה... מי עובד ההפך? מי עובד ההפך? אני לא יודע, אבל אני ליברל ופלורליסט. IP table זה הפקודה האחרונה מאפסת המונים. כשאתם עושים פעולה שנקראת IP tables מקף L, אתם מקבלים, רצו עם איזשהו verboz או משהו כזה. יש פה פקודה שמציגה לכם את כל הסטינגס שלכם, בדיוק את הכללים שכרגע תקפים בקרנל, וזה מציג גם עם כמה פקטים עברו כל אחד מהם, וכמה בייטים כל אחד לקח. עכשיו, זה מאוד שימושי שאתם רוצים לראות, א', אם בכלל כלל שאתם נועד לחסום משהו, האם הוא באמת היה צורך לחסום. למשל, אם אני פתאום נראה שמשהו נחסם ב-ADSL שלי, כמו למוד של ADSL, אני מאוד הופתע מזה, אני אולי כנראה נרעש. מצד שני, זה גם עוזר לכם להבין האם הכללים שלכם עושים את מה שאתם באמת חושבים שהם עושים, ואני מציע מאוד להסתכל על זה, כי זה צריך להסתדר לכם. זאת אומרת, הנפילות צריכות להיות בנקודות שאתם חושבים שהם נופלים, ויש כל מיני כללים שאתם לא מצפים ששום דבר יגיע לשם, תוודאו ששום דבר לא מגיע לשם. אתה יכול להוסיף גם... IP tables מקף L נדמה לי. בנוסף לדרום, זה הופך לליסטרק של החוקים. כן, ואז יש L גדולה ואז יש עוד משהו. יכול להיות שיש תוספת, כי אני זוכר L דותה... כן, כן, נשים תוספת. אתה יכול להוסיף בכללים, לפחות בשביל דיבאגים, חוץ מדרופ, לוג. כן, בהחלט. האמת היא שזה מה שיש. לפחות בהתחלה, כשאתה מתאים, אתה רואה... כן, יש דרופ לוג, ויש גם לוגים עם פריפיקס, זאת אומרת, זה יופיע לכם מוזמנים בהחלט לקרוא את המיין פייג'ס. יש שם אפשרות בלוג גם לקבל פריפיקס, שתוכלו גם לראות איזה מהכללים או בכלל לזהות תעסיק 50 עובדים זרים שיקראו את הלוגים האלה. לא, אם יש לך פריפיקס, אתה עושה גרפ. אוקיי, אני חוזר אחד אחורה. forwarding, שימו לב. שנייה, בקשר עדיין לאותם כללים שהסתימו בדרופ, היה לי IP tables מאוד מאוד דומה לזה וקיללתי אותו. כי שכחתי להרשות פינג. בעצם פינג מגיע פה לדרופ, ואם אתה מנסה לתחזק את המחשב שלך מרחוק, זה לא רעיון טוב. שנייה, נכון. אני סגרתי הכל פרוט כזה, נכון. והגישה שלי הייתה פה, שמישהו ינסה לעשות פינג על המחשב שלי, בקטע של, אגב, אם הוא עושה את זה... אז זהו, שהמישהו הזה בדרך כלל הוא אתה. זה תלוי אם את במשרד... יש לך denial of service. רגע. אני מעדיפה להגיד denial of service ולא להיות תקועה במרחק של קילומטרים ולא שלא יגידי. כללי firewall, אנחנו פותחים אותם כדי לשרת עצמנו בסיכומו של דבר. במקרה שלי, היות שזה חיבור על ADSL, הסיכויים שאני אהיה, ואין לי Dynamic DNS, אוקיי? הסיכויים שאני אדע את כתובת ה-IP שלי כשאני לא בבית, היא די קטנה. אוקיי, אז אין לי למה לעשות פינג. יש לי דומיין. לך יש דומיין, לי אין. אז אוקיי, אז בשבילי פינג לא רלוונטי.
אז הוא לא מופיע, יהיה רלוונטי נוסיף אותו. יש יתרון בזה שאין פינג, כי... כי אבירם אמר. לא, אני לא... יש היגיון בזה, אני לא רוצה שידוש בכלל ברשת. יש אפשרות לאפשר פינג ברייט מסוים, עד רייט מסוים? כן, בפירוש יש אפשרות יש גם לעשות כללים שכאילו חבילה שאסור להגיע X פעמים בשנייה. ממש ככה, יש כללים שעושים את זה. זה גם טוב בשביל, אם יש לך איזה... אם במקרה עשיתם את הדבר הביזארי של, אני חוזר חזרה לענת, אם אתם עשיתם דבר ביזארי שלמשל כל השכונה יושבים על ADSL 1, אוקיי? אז יכול להיות שאתם מחליטים שדאונלודים היסטריים אתם לא מרשים, ואז אתה מגביל את כמות הפקטים. דבר די מכוער לעשות, או שאתה מגביל למישהו ספציפי את הפקטים. כן. אם מישהו סורק לך את הפורטים, וכל פעם אתה עושה לו דרופ. דרופ זה בסדר, הוא לא יקבל כלום. השאלה שאם הוא בסופו של דבר יכול לסתום לך את המחשב, לא? זה סתימה מינימלית שהוא יכול לעשות. זאת אומרת, עצם שולח לי פקטים רע. זה לא יכול לעשות מצב דומה כמו denial of service? זה עושה denial of service ברמה הזאת שפשוט הפקטים האחרים שמנסים להגיע נדחקים החוצה בראוטר, אוקיי? וזה אני לא יכול למנוע בכל מקרה. אבל ההפרעה תהיה מינימלית, כי הוא נזרק בשלב די מוקדם. הוא לא מגיע בוודאי למצב שבו הקרן מנסה לפענח מה יש שם בפנים. אוקיי? אין מה לעשות, מפציצים אותך. למה קיים הריג'קט? הריג'קט הוא מצוין, הריג'קט מומלץ בשלב שאתה עושה את ה-firewall. בכלל, אני מציע, פה הכל כתוב בכזה clear text וברור, זה הכל תעתיק של מה שמופיע אצלי בסקריפט, המילה drop מופיעה תחת ה-variable bad, אוקיי? בזמן הדיבוג bad יש שווה reject, וכשאני מכניס אותו לפעולה, אחרי שאני כבר ראיתי שהכל עובד, אני מעביר אותו לדרופ. כי אני רוצה בהתחלה לקבל את ההודעות שגיאה, אני עושה TCP דם, אני רואה שקיבלתי רג'קט, אני מבין שאופ, חסמתי משהו שלא רציתי. אוקיי? זה מאוד שימושי. אחר כך מורידים את זה. אתה אמרת אתה יכול גם להגביל את ה-TCP handshake ב-TCP, סין, אקים, הכל. כן, אפשר אין ספור, אני לא עובר פה על כל המשחקים. כן. אמרת אין כתובת שמסמך, שכתוב בו מה שאמרת. כן, כן, נתן את זה, בוודאי, בסוף, ודאי. פשוט אין לך את זה. מה? אין לך את זה יש לי את זה פה דווקא. אגב, בקשר לסריקה ספורטית, מישהו שמע על כלי מסוג שנקרא הניפוט? רק אם את מריצה את ה... לא מכיר? אני בחור, אני לא הניפוט זה כל נוגע פה, רוצים לדרג שם בתוך... זהו, וירטואל שרליס. זהו. זה כלי חזק כדי האקרים שמנסים לעשות לך פרוטסקנים, אז זה מדמה להם כאילו הם מצאו משהו אמיתי, שהם בעצם לא מצאו כלום. ואז אתה יכול לעקוב אחר ולראות מה הם עושים. או שאתה יכול להחזיק את הקשר שלהם קבוע ולתקוע להם את המחשב חזרה, או שאתה יכול לשאוב מידע על מי זה בעצם. מה שיפה בהניפוט, והוא מנסה לגנוב לך. אתה יכול לקרוא... אני לא הייתי מחזיק דבר כזה מהסיבה הפשוטה שיש אנשים שאני לא רוצה לעצבן אותם. עדיף שהם יחשבו שאני לא שם. אוקיי? כששודדים אותך אז תן $100 ולך. זה נותן $1,000 ומחזיק אותו. אצלך. אוקיי. מה שאתה בעניין של טעם. אני רוצה לפרוץ אליך בפודקאסט, איזו הודעה לתת. אתה עושה לו אקספלויט על הפופר אובר על זה. אם הוא לא צריך להגיד פורט 80, סתם אתה יכול לתת לו הודעה שהיא לזה IS. סתם כאילו... לא זוכר ששיחקנו עם דארקסטאר ב-IRC. יש אנשים שמחפשים קשר עם האנושות. ויקום בצורות... האקרים זה אנשים נחמדים שבאים אליך ומתווכחים. בואו נסגור את זה רק. עד עכשיו מה שעשיתי... לא, היה דווקא מקרה מאוד בואו נסגור את זה. אנשים בודדים שאין מה לעשות. עד עכשיו הטיפול היה אך ורק בפקטים שקשורים במחשב שלי. זאת אומרת, ראינו את קו ההגנה של המחשב שאני יושב עליו. זאת אומרת, זה היה מסלול הזה. אוקיי? אני רוצה גם להגן, בהנחה שיש איזושהי גישה, אני רוצה גם להגן על המחשבים שיש עליהם יחס של פורורדינג. אם מדובר בנאט, אז יש סיבות שבעתיים לתת הגנה. למשל, זה הדרך שבה אני מגיע למחשב ווינדוס שלי. הדבר שצריך לשים לב אליו פה, והסיבה שהגרף הזה עכשיו מקבל באמת חשיבות, זה צריך לזכור באיזה שלב כל אחד מפעולות נעשות. כי יכול להיות יכול להיות שפה, בהגדרה של ה-forward, אני אתייחס לכתובות IP, וצריך לדעת
אם הם השתנו לפני שאני מגדיר להם כללים או אחרי שזו כללים. אז זו הסיבה שהציור הזה עשוי לעזור הרבה. פה לא עשיתי את זה, פה פשוט הגדרתי כללים יחסית פשוטים. אמרתי שכל מה שנכנס לי מה-PPP 0 ויוצא החוצה ל-ETH 0, שזה שם מחשב הווינדוס שלי, או established או related, קבל. זאת אומרת, וכל מה וכל מה שיוצא החוצה בעצם מ-ETH, כל מה שנכנס מ-ETH 0, זאת אומרת, יצא החוצה מהווינדוס, קבל. זאת אומרת, למחשב הווינדוס מותר לגשת לרשת איך שהוא רוצה, והתשובות שהוא מקבל הם אך ורק מה ש-related. בינינו יכולתי לעשות accept להכל. ועכשיו יש drop כללי. עכשיו, אם נחשוב על זה שנייה, בעצם יכול לעשות accept להכל. כי שום דבר שלא related, שום דבר שהוא לא מזהה בתור קשור לאיזשהו קונקשן, ובמילה לא יעביר למחשב הווינדוס שלי. אז אלה כללים over paranoid. ישנם נחמד. אחד הדברים היפים פה בעצם, שוב החיבור בין הפונקציונליות בתור masquerading, בתור פונקציונליות בתור firewall, שבעצם אני מפעיל באותו מנגנון. זאת אומרת, ה-established related הזה הוא הדבר שמאפשר להפעיל את ה-masquerading בכלל. העובדה שהוא זוכר איפה היו connections ומה הם היו. אז בסך הכל הכל פה מתחבר. לסיכום, העסק הזה עובד יופי, וזה פתחתי. מאוד הופתעתי, אני התקנתי את הסיפור הזה לפני חודשיים, ואני די חששתי שבהרצאה הזו אני לא אזכור שום דבר, כי לא נגעתי בזה מאז. לא היה פשוט שום צורך. שמים את זה, אם אתם יודעים מה אתם עושים, שמים, עובד, שלום על ישראל, שום דבר לא יטריד אתכם, לפחות לא אותי מאותו רגע. וכאמור, אתם יודעים מה אתם עושים, זה קל. ושאלות. כן, יש לי מחשב 486. סליחה, כן. יש לי מחשב 486. 486. נניח שאני רוצה להעמיד אותו עם קרנל קטן, האם ניקח את זה? שאלה אם זה באמת יכול לעבוד. לטעמי, יש בה, references. יש לך את כל ה-Linux on disk שעושים בדיוק את זה. השאלה, כן, איזה מחשב? ל-486, לא, מוכנים ל-486. לא, זה פנטיום 100 לדוגמה. שנייה. פנטיום 100 כן, כי אני עושה את זה. תן לי, קודם כל הרפרנסים, אוקיי? יש את ה-Linux IP Masquerade How to, תשלחו אותו מתוך גוגל, כי הוא מתעדכן כל הזמן, אוקיי? ומן IP Tables נותן המון ידע. עכשיו, למה הרפרנסים באו פה? בתוך ה-IP Masquerade How to, הם פשוט כותבים לך, למיטב זיכרוני, מה הדרישה המינימלית. לטעמי 486 עם איזה 66 מגה או משהו כזה, ייקח, אוקיי? בלי מלח ייקח את הדבר הזה. הדרך הכי טובה זה שאלה, אבל איך מגדירים ייקח בלי מלח? שאלה כמה... לא, יש הפצות מיוחדות מדיסקטים על 1.44 שמגיע לך שם עם נאט פיירוול, זה רק... זה כרנל עם נאט רק תכניס אין בעיה, אני מקמפל את זה. אבל מה צריך? ה-IDSF הוא ראפטור וגם פיירוול בעצמו. של הקטל. סמוך עליו ותגיע רחוק. בדיוק. תן לי טייפ לא, יגיעו אליך רחוק, זאת הכוונה. השאלה היא, אתה רוצה לעשות עוד משהו על המחשב הזה? או שזה אתה מייעד אותו? לא, אני רוצה בשביל משהו לימודי. לקחת את המחשב הזה, להעמיד אותו בתור פיירוול. זהו, זה כל מה שהוא יעשה. זהו, אני מקבל אותו רק... ייקח הכוונה, שאני אומר ייקח הכוונה, ומה אתה שם אותו מול ADSL? לא. בינתיים לא, יש לי רק איזה 5 מודם? כן. שים גם... לא, אבל אני מדבר על ADSL. אני מדבר על ADSL. השאלה שלי, אם אני יכול לחבר את השכנים שלי ולעשות כמה... ישר כסף לעשות בכל. ניחוש פרטי שלי, אני הייתי טורח לעשות את המאמץ הזה. אני הייתי טורח לעשות את המאמץ להרים את זה, והייתי מאוד מאוד מופתע אם זה היה תוקע אותי. 486 עם 4 מגה יעבוד. לא הסתרת שאתה צריך הרבה זיכרון. צריך לעשות enable IP forwarding. כמובן. forwarding לא יעבוד אם לא עשינו IP forwarding, זה נכון, כמובן. אחרת כל שם... יש ב-CCTL שם. עוד שאלה. כן. אם נופל לך לינק, אתה אומר שאתה צריך להריץ את כל הרולים האלה מחדש? לא, אתה לא צריך. אם אתה עבדת עם masquerading, אז ה-masquerading יזהה באופן עצמאי את הנפילה ואת העלייה, ויעדכן את זה כמו שצריך. לא צריך את זה. אני מרגיש יותר נוח, כל פעם שעולה קו... מה החשש הגדול שלי? מה שקורה למשל... שיפיל אותך ואז יקבל של הקונקשן? לא. מה שהטריד אותי, שפתאום גיליתי
שכשאתה עולה לך קונקשן, רץ איזה סקריפט שמוסיף ב-IP chain שני כללים שפותח את ה-firewall ה-DNS, אוקיי? אני לא רוצה חוכמות כאלה, לכן הרגשתי יותר נוח שברגע שעלה קונקשן, אני מנקה את ה-firewall, אני שם את הכללים שלי, הם נגמרים עם שורה האחרונה של דרופ, זאת אומרת כל מה שיבוא אחריהם כבר לא קשור, ואז אני מכוסה. מי עושה את הסקריפטים האלה? זה משהו שבא עם... זה בא לך ברדט, כן. לצערי הרב זה בא עם הרדט ואתה לא מודע לזה עד שאתה לא מסתכל על הכללים. כשאני מתקין רדט, ואני אומר לו, תחסום את הכל. הוא פשוט עושה דרופ להכל? האמת שאני לא יודע. אני בהתקנות לא חוצה לי יס. הוא יוצר לך כמה כללים בסיסיים, והוא חוסם הרבה יותר מדי. בדיוק דיברנו עכשיו על זה שהוא חוסם למשל את ה-name server. הוא חוסם לך UDP ל-53. כל ה-UDP. עכשיו עוד דבר. שנייה, הקובץ של ההרצאה? לא, הקובץ הזה של ההגדרות של ה-IP זה סקריפט, נכון? כן, הקובץ שאני השתמשתי בו? לא, באופן כללי, מה כדאי לשים? איזה שם? כמו resolve.conf. איזה שם זה יושב? נדמה לי שזה ב-IP-app.local. אני לא זוכר מה בדיוק איפה שמתי את בסיכומו שלו. זה תלוי בדיסטריביושן, יש כאלה ששמים את זה בצריף שנקרא firewall.sh. אוקיי, זה די אתה צריך לנבור במחשב שלך ולראות מה... אפשר לשאול משהו? כן. מדוע אתה עושה את ההגנה של ה-firewall אחרי שאתה אומר establish של ה-ADSL? באמצע מישהו יכול איכשהו לחמוק. האם לא כדאי לעשות את זה קודם? אם אתה שואל באמת איך זה עובד, אז בעלייה של מחשב עולה ה-firewall, כשעולה ה-connection אני עושה re-run לזה, שנפתח בדרופ להכל, ואז נוספים הכללים. אז נכון, אין פה תנאים מרוץ במקרה הזה. זה אחד הדברים העניינים שקוראים לך. לפני שהתחלתי להתעסק עם ה-firewall, לא עניין אותי שום דבר, כולם ייכנסו אליי חופשי. ברגע שמתחילים להתעסק עם זה, סוגרים כל שבריר שנייה. טוב. מדוע אתה משתמש במספרים שלך ולא בכללים המקובלים של הרשת הפנימית 192.186? ETH0 זה הקשר ל-ADSL, לא יודע, דברים האלה מקובלים בעולם. למה אני עובד הפוך מכל העולם? כן. הוא התחיל להגדיר פעם הייתי והיה צם מכדי לשנות. כי נהנתי, הבית שלי אני עושה משהו. אל תטעה את האנשים, הדברים האלה מקובלים. פרי. כן. אוקיי, עכשיו לשאלה של איך זה חוזר המסקרדיין, על כל חבילה שיוצאת חוזר אקנולג' עם מספר סידורי. יכול להיות אני לא זוכר בדיוק, יכול להיות שהמערכת בודקת את הדברים האלה, יודעת מאיפה יצא משהו, ואיך היא שלחה את זה כמספר סידורי, והתשובה הגיעה לאותו מספר סידורי עם אקנולג' וכולי. ואז היא יכולה לנתב את זה חזרה. יכול מאוד להיות. אני לא מאמין שהוא משנה פורטים. לשני פורטים. אני לא מאמין. במקרים מסוימים הוא חייב. על כל חבילה יש אקנולג', יש מספרים סידוריים, כך שהמערכת יכולה לדעת. התיעוד בפירוש אומר ששינויים פורטים ייתכן. זה מה שאומר התיעוד, יכול להיות שלא עשו את זה, אני לא... לא, אם זה אותו שרת, הרי הכל זה פה על מקרה שזה אותו שרת, אותם פורטים, השרת בצד השני יתבלבל אם אתה משתמש באותו סוקט פר. זה ניחא, אתה תדע לפענך את זה, אבל שם בצד השני הוא מתבלבל. אני לא יכול להתחייב על שינוי הפורטים, מפני שאופי החבילה הזה שיוצאת חבילה, חוזר אקנולג' עם מספרים סודרים, מפני שיכול להיות שמגיע לך חבילה מאוחרת יותר, כאשר אחת תתפספסה בדרך, והמחשב יודע חבילה שיוצאת את המספר הסידורי, אתה נותן, זאת אומרת, מה שנוצר כאן, שאתה מפרק את החבילה, מוריד ממנה את ה-IP המקור, נותן למספר סידורי שלך, של השרת. נכון, לא המספר הסידורי של המחשב. אבל אתה מקבל אקנולג' לאותו מספר סידורי. כשאתה מחזיר אותו, אתה בונה את החבילה מחדש, אתה מחזיר לה את המספר כביכול שאמור להיות. נכון, אבל כשאתה שולח איזושהי חבילה, אתה מקבל אקנולג' של אותה חבילה, ושם כתוב שזה הגיע למספר סידורי מסוים. אבל אתה ולפי זה אתה יודע. אתה מרכיב אותה מחדש. שוב פעם. בסדר, אבל אז אתה יודע איך לתרגם את זה. תמיד חייב להיות את התרגום הזה. כי אחרת, אם אתה תהיה ברשת הפנים, זה יותר לגלוש. תודה רבה. כל פעם שיוצא פקט החוצה מ-PPP 0, על כל...
מוזיקה יפה. אני מעדיף באך, לא בטהובן, אבל זה כבר כל אחד עם העדפות האישיות שלו. הנה, זה סמטנה. אז תבקש, ישר סום. אני מבקש כולם פסנתר המושווה, אוקיי? פעם הבאה. מסקריידים.